תודה. אז בוקר טוב לכולם, אנחנו מתחילים 3 דקות לפני הזמן, שזה ממש שמגיע לכם מחמאה גדולה על הדבר הזה. היום עמוס לפנינו, שהוא היום הארוך של, של הסדנה. אני מזכיר באמת שהמטרה שלנו היא לחשוב, להרהר, להרשות לעצמנו לטעות ואפילו לטעות ביחד, ואחר כך לצאת להם איזה קצת יותר חוכמה גם מהיום הזה. ואנחנו, בגלל שגם ראינו אתמול את העומס ואת הקושי, אולי בסוף היום נחבר את המושב האחרון ואת השולחן העגול. התוכנית של היום עוברת ביניכם, נעשה בכל זאת שינוי קל, שהיום מסתיים בהליכה לאולי הריח יספיק לעלות ואולי לא, אבל בטיילת פה של שדה בוקר, מי שירצה מוזמן לעשות את ההליכה הזו של עד חצי שעה, 20 דקות חצי שעה, ומי שלא, ייסע למלון יותר מוקדם, זו התוכנית שלנו. ואנחנו מתחילים את המושב הזה, שעוסק ביקשנו מחוקרים של תנועת העבודה, בעצם אני רק פותח פה את הטקסטים ששלחו לי, חוקרים של תנועת העבודה, לספר על איך הם פוגשים את הימין בתוך המחקר שלהם. הרי המערכת הפוליטית הישראלית התאבדה לאורך הרבה מאוד שנים בדואליות הזו שבין שתי התנועות, אז באיזה אופן הימין משתקף במחקרים שלהם, ויש איתנו 4 חוקרים חשובים של תנועת העבודה הציונית. ואנחנו נתחיל מאביבה, פרופסור אביבה חלמיש. ההרצאות תהיינה 20 דקות לכל אחד, ואחר כך שתהיינה פה שאלות ותשובות, זה לא מבנה של שולחן עגול. אביבה חלמיש, לא צריך להציג אותה, והנה אני מציג אותה, היא פרופסור אמריטה להיסטוריה באוניברסיטה הפתוחה, חוקרת של תולדות עם ישראל, ארץ ישראל, במאה ה-20, בדגש, בין היתר בדגש, על הגירה ועלייה, ובכלל זה עלייה בלתי לגלית והפלה, תולדות היישוב בתקופת המנדט ומדינת ישראל בראשיתה, הקיבוץ והשמאל הציוני. הכותרת של אביבה מול העיניים, אביבה בבקשה. תודה רבה אמיר, בוקר טוב לכל המאזינים. אני רוצה לעשות דברי הקדמה של גילוי נאות. כשאני באתי לעשות דוקטורט, זה היה אחרי שעשיתי בקולומביה MA בנושא של מפ"ם והמיעוט הערבי. וחשבתי להמשיך בכיוון הזה, והמדריכה שלי, אניטה שפירה, אמרה, תשמעי, עשית על השומר הצעיר, תעזבי, תמשיכי בנושא אחר. בסוף חזרתי מאוחר יותר, והציעה לי, אולי תכתבי עבודה לרוויזיוניסטים. עכשיו, אתם צריכים להבין, באותה שנה, אני מדברת על ראשית שנות ה-80, כמעט שלא היו מחקרים על התנועה הרוויזיוניסטית. היה ספר של יעקב שביט, מרוב למדינה, והשפע שיש היום לא היה קיים באותה תקופה. עכשיו, מדוע בעצם לא רציתי לכתוב על הרוויזיוניסטים? א', בגלל העניין של המוניזם, החדנס. כלומר, אני לא מצאתי, אין מתח בין מרכיבי האידיאולוגיה, אמנם את דיברת על מתח בין לאומיות וליברליות, אבל ברמה שאני הכרתי, לא מצאתי את המתח, כמו למשל בתוך הציונות הסוציאליסטית, בין אידיאולוגיות שונות שצריך לעשות סדר ביניהם. ודבר שני, לא היה אצלם את המתח בין התיאוריה, האידיאולוגיה, לבין הפרקסיס, מפני שהם לא היו בשלטון. אז בקיצור, זה לא משך אותי מספיק. אז באשר לכותרת שלי. שנעלמה. איזו קונספירציה. עכשיו, בקשר לכותרת של המושב, שחשבתי שאתם תראו אותה, כן? אז אני אמנם חוקרת גם את תנועת העבודה, אבל ההיכרות שלי עם הרוויזיוניסטים, שזה חלק מהימין, כן? הייתה דרך המחקר שלי על מדיניות העלייה של ההסתדרות הציונית בשנות ה-30, וכאשר כתבתי את הטרילוגיה באוניברסיטה הפתוחה מבית לאומי למדינה בדרך. וההתבוננות שלי ברוויזיוניסטים, כפי שאני רוצה לחלוק איתכם היום, שואבת השראה ממחקרו של יונתן שפירא, כאן הוא שמץ היום באיזשהו הקשר אחר, אבל בעניין הזה אני שואבת השראה מהמחקר שלו על אחדות העבודה ההיסטורית, שכלומר לא עיסוק באידיאולוגיה, אלא התמקדות במוסדות ובשאיפה לשליטה והצגת עוצמה. ואני מרשה לעצמי ליישם אלמנטים מהמחקר של שפירא על אחדות העבודה ההיסטורית בדיון על המפלגה הרוויזיוניסטית, בגלל שיש בין שתי התנועות האלה, המפלגות האלה, דמיון מה, כי שתיהן היו מפלגות ששאפו לשלטון. זאת ועוד, שקהל היעד
בגולה ובמידה רבה גם בארץ ישראל, של תנועת הפועלים בכלל ושל הרוויזיוניסטים, היה דומה. וזה אחד ההסברים לדעתי לעוצמת המאבק ביניהם והחשיבות שהם ייחסו לסרטיפיקטים, ושזה הנושא שאני רוצה לדון בו בהרחבה במסגרת הזמן הנתונה. עכשיו אני רוצה לעשות, מי שמכיר אותי, את השתיק שלי, דרש כותרת. יא ברכן, כן, משבור. המאמר הזה מאת ז'בוטינסקי התפרסם לראשונה ביידיש בעיתון היינט בוורשה ב-4 בדצמבר 1932. עכשיו, למה הוא התכוון שהוא כתב כן לשבור? בעת פרסום המאמר, הכוונה הייתה לשבור את המונופול של ההסתדרות הכללית על יחסי העבודה במשק. לא לשבור את הארגון עצמו, אלא את המונופול שלו. בהמשך הזמן, הסיסמה אכן כוונה גם נגד המוסדות עצמם, בעיקר אלה של ההסתדרות הציונית. עכשיו, אני כאן... השקף הזה שאני לא אעבור את, איך אומרים, אתם כולכם ורסטילים, למרות שלא כולכם נשים מסוגלים לעשות שני דברים באותו זמן, אז תקשיבו לי ותראו בינתיים את הנקודות ציון במאבק של הרוויזיוניסטים במוסדות של ההסתדרות הציונית, עוד לפני יא ברכן וגם לאחר מכן. עכשיו, מתוך הנקודות האלה, אני בחרתי שתיים וחצי. אחת, בשנת 1933, משבר הסרטיפיקטים ומה שקרה בעקבותיו, ומה שקרה בעקבותיו זה הסכמי בן גוריון ז'בוטינסקי וקריסתם, ובקצרה, בתקווה שאמיר לא יהיה אכזרי מדי והשעון לא יבגוד בי, אז אני רוצה גם לדבר על ההסכם של גולום ז'בוטינסקי בניסיון להסדיר את היחסים בין ההגנה לאצ"ל וביטולו של ההסכם הזה. אז כפי שאמרתי, אני שמה דגש בדבריי לאו דווקא על היבטים רעיוניים, אידיאולוגיים, אלא על עניינים ארגוניים וצבירת כוח פוליטי. חוט השני של דבריי, שמדובר במאבק על משאבים, ומצד הרוויזיוניסטים, ניסיונות לערער על ולערער את הסמכויות של המוסדות הנבחרים של ההסתדרות הציונית, ולהקים מוסדות חלופיים. עכשיו אנחנו נכנסים למשבר הסרטיפיקטים, פרט באוקטובר 1933, סכסוך בין הרוויזיוניסטים להנהלת הסוכנות היהודית בנושא של חלוקת הסרטיפיקטים. הטענה שלי היא ששאלת הסרטיפיקטים שימשה בידי ז'בוטינסקי ותנועתו עילה ואמצעי לפרישה מן ההסתדרות הציונית, אך היא לא הייתה הסיבה שבגללה הם פרשו. כבר לפני הקונגרס הציוני ה-18 בקיץ 1933, הרוויזיוניסטים ניסו לעקוף את המוסדות הנבחרים של ההסתדרות הציונית בדרכים שונות, אבל כל עוד ז'בוטינסקי קיווה שהוא יוכל לכבוש את ההסתדרות הציונית מבפנים, הוא נמנע מיצירת קרע מוחלט. עכשיו, בעקבות התוצאות של הקונגרס הציוני, לקונגרס הציוני ה-18, כאשר התברר שכוחם של הרוויזיוניסטים ירד בערך בשליש, והיה ברור שאין ביכולתם לכבוש את השלטון בדרך של ברית פוליטית, וגם לא להשתתף באיזושהי קואליציה, היה מנוי וגמור עם ז'בוטינסקי לפרוש מההסתדרות הציונית. כתחמושת ליריית הפתיחה של מסעם אל מחוץ להסתדרות הציונית, השתמשו הרוויזיוניסטים בנכס היקר מכל שהיה בידי ההסתדרות הציונית בימים ההם, וזה הסרטיפיקטים. ב-27 באוקטובר 1933, ההנהגה הרוויזיוניסטית הוציאה שני מסמכים. המסמך האחד היה פומבי, ובו הכרזה שהצוהר וביתר מוותרים על חלקם בשדיול, וקיבל את שמות התואר העלוב והמעליב של רישיונות העלייה לששת החודשים הקרובים. זה כמובן היה צעד של מחאה שבצידו מתבקשת פעולה של ממש. אבל זו לא נכללה בהודעה הפומבית, אלא בפקודה מספר 60, שנשלחה בו ביום לכל נציבי ביתר, ובראשה התיבות סודי בהחלט. פקודה מספר 60 שונה בתוכנה וברוחה מן ההודעה הפומבית. במקום ויתור על הסרטיפיקטים מן השדיול, מדובר בה על החרמתם. היא אסרה על הביתרים לפנות אל משרדי העלייה של ההסתדרות הציונית או אל כל מוסד אחר בבקשה לקבל סרטיפיקטים מן השדיול, ואימה שמי שיפר את הפקודה יוצא משורות התנועה ושמו יפורסם ברבים. הצעד שהשלים את החרמת הסרטיפיקטים
וקבע במידה רבה את עיתויו, את העיתוי של המהלך, היה כינונו של שיתוף פעולה בין ביתר לעיקרי המושבות בהשגת רישיונות עלייה ישירות מן הממשלה, כלומר, תוך עקיפת ההסתדרות הציונית. אם האפשרות הזאת התממש, הבהירה ההנהגה לאנשי התנועה, התאפשר לנו להבא לא להיות בלתי תלויים מכל משרדי העלייה של ההסתדרות הציונית. המהלך שהחל באוקטובר 1933 לא נועד ביסודו של דבר להגדיל את מספר, אני תמיד ידעתי שזה לא טוב להשתמש במצגות. נהדר המצגת ונהדר המשיך. אוקיי, אז המהלך שהחל באוקטובר 33, הטענה שלי שהוא לא נועד ביסודו של דבר להגדיל את מספר העולים חברי ביתר והצוהר, אלא לשמש פיגום להקמתה של הסתדרות ציונית חדשה חלופית. בתוך זמן קצר הקימו הרוויזיוניסטים כמה מוסדות מקבילים למוסדות יישוביים וציוניים, ואני אתעכב רק על אחד. חלק מהמוסדות אתם רואים בשקף הזה. ארגון עובדי הצוהר וביתר שנוסד בשנת 1931. אז הארגון הזה החליט בנובמבר 1933 להקים את הסתדרות העובדים הלאומית שנוסדה באפריל 1934. ובכך בעצם יושמה הסיסמה מ-1932, כן לשבור את המונופול של ההסתדרות הכללית על יחסי עבודה במשק. כל הצעדים האלה נועדו ליצור מסגרות חליפויות לאלה שהיו קיימות אז ביישוב ובתנועה הציונית, לרוב תוך חיקוי המוסדות והשיטות שלהם, של אותם גופים ישנים. ההנהלה הציונית והנהלת הסוכנות היהודית, זה היינו הך לצורך ענייננו, הגיבה בחריפות רבה על פקודה מספר 60 וראתה בה, מה שאכן היה בה באמת, התקפה בלתי אמצעית נגד הסטטוס של הסוכנות היהודית בתור הנציגות היחידה של העם העברי. השיא המתבקש של מהלכים אלה, פרישה מן ההסתדרות הציונית והקמת הסתדרות ציונית חדשה, השיא הזה התמהמה משום שהיה על הרוויזיוניסטים להבטיח לחברי התנועה סרטיפיקטים, שזה סם החיים של כל ארגון ציוני באותם ימים. הסרטיפיקטים שהיו, כפי שטענתי, העילה או התירוץ, אמצעי ולא הסיבה המהותית לפרישת הרוויזיוניסטים מן ההסתדרות הציונית, בסופו של דבר הם היו אבן נגף בדרך לבצע את הפרישה. כתגובה על ההודעה של שלטון ביתר מדצמבר 33, שאין הוא מכיר, ציטוט, במונופולין של הסוכנות היהודית בתרכובתה הנוכחית לסידור העלייה ולבחירת העולים, אז כתגובה על כך פקדה מחלקת העלייה על כל המשרדים הארץ ישראלים לא לתת סרטיפיקטים לחברי מפלגת הצוהר וביתר, מלבד אם יכריזו בגלוי על הסתלקותם מהחלטת מרכז הצוהר ושלטון ביתר בנקודה זו. בשאלה זו, התגובה הזו של הסוכנות היהודית על פקודה מספר 60 והעובדה שהעיקרים חזרו בהם מהנכונות לשתף פעולה עם ביתר, שני המהלכים האלה אילצו את הרוויזיוניסטים לחפש דרכים אחרות להשיג לחבריהם רישיונות עלייה. אחת מהן הייתה המסע ומתן שניהל ז'בוטינסקי עם בן גוריון בחודשים אוקטובר ונובמבר 1934. עכשיו, רבות נכתב על המניעים ועל המטרות של כל אחד מן הצדדים למסע ומתן הזה, שהוליד מערכת משולשת של הסכמים. טוב, אני את זה כנראה פספסתי, אז אני אגיד לכם את זה בקצרה. היו שלושה הסכמים. אחד, הסכם אי אלימות בין תנועת העבודה לבין התנועה הרוויזיוניסטית. או, יפה. מזל שאתה פה, אמיר. הסכם עבודה בין ההסתדרות הכללית לבין ההסתדרות העובדים הלאומית, והסכם משמעת בין ההסתדרות הציונית לבין התנועה הרוויזיוניסטית. אפשר לומר שעל פי התהום של מלחמת אחים, שני הצדדים היו מעוניינים בהפסקת האלימות. שני הצדדים, כל אחד בדרכו שלו, ייחסו חשיבות רבה, גם מהותית וגם טקטית, לשאלת המשמעת בהסתדרות הציונית. אבל שני העניינים החשובים ביותר והדחופים ביותר היו, אחד, הסדרת יחסי העבודה ביישוב, וההשלכות של הסכם המשמעת על מתן סרטיפיקטים לחברי ביתם. מפאי, מפלגת השלטון, ביישוב וגם בהסתדרות העובדים הכללית, הייתה מעוניינת בראש ובראשונה בהסדרת יחסי העבודה
ולשם כך היא הייתה מוכנה לעשות ויתורים בענייני הסרטיפיקטים. התנועה הרוויזיוניסטית שבסיס כוחה היה בגולה, וכאן אני נעזרת בדברים שאמר יאן אתמול לגבי איפה היה מרכז הכובד מבחינת חברות של המפלגה הרוויזיוניסטית, זה לא היה בארץ ישראל, זה היה בפולניה. אז התנועה הרוויזיוניסטית שבסיס כוחה היה בגולה הייתה זקוקה לסרטיפיקטים כאוויר לנשימה. וג'בוטינסקי ניגש למסע ומתן עם בן גוריון בראש ובראשונה כדי להבטיח סרטיפיקטים לחברי תנועתו. לאחר שנוכח לדעת שמן העיקרים לא תצמח להם כל טובה, ושהצעדים של ההנהלה ושל מחלקת העלייה חונקים בעצם את התנועה שלו, הוא הרגיע את אנשיו בהבטחה שההסכמים עם בן גוריון יאושרו רק אם תוסדר הבעיה הזו. על החשיבות המכרעת של הסרטיפיקטים בביסוס הכוח הפוליטי של המפלגות, אני רוצה להיעזר בדברים... מה הולך פה? אוקיי. תראו כאן על ההתבטאויות של בן גוריון. כשעשיתי את העבודה, זה היה לפני הרבה שנים, היום כשאני קוראת המונים לא נוהרים, אני חושבת על... שזה לא נוהרים, אבל נעים בכמויות, כן? אבל המונים לא נוהרים אל האידיאולוגיה שלנו, הם נדחפים לארץ ישראל, הם באים אלינו מפני שנראה להם כי אנו הצינור לעלייה. אם אנו לא נהיה אותו צינור, ינהרו למקום אחר. זה הוא אמר במהלך הבחירות לקונגרס, לקונגרס 18, וזה עוד לפני רצח ארלוזורוב, כן, תשימו לב, זה אפריל 1933. כדי להמחיש את הסכנה שבתפיסת השלטון בידי הצד השני, האחר, סרטט בן גוריון תרחיש, שלפיו נמצאת ההנהלה בידי הימין, פרבשטיין, ניומן וז'בוטינסקי, והאגף הימני מעלה במשך שנתיים 10,000 ביתרים. אם זה המצב, אם זה יהיה המצב, חברי תנועת העבודה בגולה ינהרו לשורות הימין. וכאן הוא אומר, אוקיי, בסדר, כן, עברו הימים, זה בתחתית את הציטוט, עברו הימים שבהם אחרים אספו כסף לקרן היסוד, ואנו הפועלים קיבלנו סרטיפיקטים. עברו הימים האלה. או שאנחנו, אני חושבת שאפשר לעבור לשקף הבא, או שאנחנו נהיה, בסדר, או שאנחנו נהיה אנשי ההסתדרות הציונית ובעלי הסרטיפיקטים, או שלא נראה לא סרטיפיקטים ולא תקציבים. ועוד הוא אמר במהלך הבחירות, הפעם אחרי רצח ארלוזורוב, ההסתדרות הציונית אינה מדינה, אבל היא צריכה לשלוט על עצמה, ויש לה שלטון על חברות, על נציגות ועל עלייה. נציגות הכוונה כלפי חבר הלאומים והשלטונות הבריטים, האקסקלוסיביות שלפי כתב המנדט. בכל זאת, אם הברית, כלומר ביתר, אינה מתפרקת, אינה באה בחשבון לקבלת סרטיפיקטים, ובמשך שנתיים אין יותר ברית וכל בית הקלפים של מפלגת מפירי השביתה והרוצחים מתפורר. לאחר שההסכמים קרסו, הם קרסו בעקבות אי אישור הסכם העבודה על ידי חברי ההסתדרות הכללית, ז'בוטינסקי פעל ללא לאות ובכיוונים שונים להבטיח לחברי תנועתו רישיונות עלייה. אחת הדרכים הייתה לפנות ישירות, זה עובר מהר הדקות, כן? לפנות ישירות לממשלה בבקשת רישיונות. הם קיוו שפרישתה מן ההסתדרות הציונית והקמת ההסתדרות ציונית חדשה יביאו כתוצר לוואי לידי הגדלת חלקם בעוגת הסרטיפיקטים. עכשיו, הדגם שעמד לנגד עיניהם היה פרשת הסכם העבודה. ההסכם עצמו אומנם לא אושר במשאל חברי ההסתדרות הכללית, אך מה שהתרחש בעקבותיו של אותו, בעקבות התוצאות של המשאל, הוכיח שהקמת מסגרת נפרדת, מתחרה לזו הקיימת, חייבה את ההסתדרות הכללית להכיר בהסתדרות העובדים הלאומית ולהגיע איתה להסכמים. לפי הדגם הזה, הם קיוו שהקמת הסתדרות ציונית חדשה תחייב את ההסתדרות הישנה להגיע איתם להסכמים בעניינים מדיניים ובעניינים מעשיים, בראש ובראשונה סרטיפיקטים. אבל צריך לזכור שהסדרת ענייני העבודה הייתה מותנית במערך הכוחות הפנים-יישובי בלבד. ואילו הצלחת המאבק של הרוויזיוניסטים נגד ההסתדרות הציונית הייתה תלויה גם בכוח חיצוני, בריטניה, וזו לא נתתה לשתף איתם פעולה בכלל ובתחום העלייה בפרט. אני מדגישה
שבריטניה היא זו שהגנה על הסמכות ועל הבלעדיות של ההסתדרות הציונית בענייני העלייה ברוח כתב המנדט, והיא זו שסיכלה את הניסיונות של הרוויזיוניסטים להעלות את חבריהם תוך עקיפת ההסתדרות הציונית. אני רוצה לסגור את הסיפור. לאחר פרישת הרוויזיוניסטים שללה ההסתדרות הציונית מביתר את הזכות הקולקטיבית לקבל סרטיפיקטים, אבל היא אפשרה לחברי ביתר לפנות למשרדים הארץ ישראלים כדי לקבל סרטיפיקטים, סרטיפיקט על בסיס אישי. כלומר, חברי ביתר יכולים היו לקבל סרטיפיקטים, אבל לא כחברי התנועה. אולם ההנהגה הראשית של ביתר אסרה על חבריה לפנות ישירות למשרדים הארץ ישראלים, משמע השמירה על מעמדו של הארגון הייתה חשובה בעיניה, בעיני ז'בוטינסקי בהנהגה, יותר מאשר למצוא דרך לעליית חברי התנועה לארץ ישראל. אני מדגישה שמספר סרטיפיקטים שנמסרו לחברי ביתר לאחר הפרישה שלהם הצטמצם לא רק משום שמסתיו 1935 כל מכסות העלייה הצטמקו, אלא גם משום שהרוויזיוניסטים ביקשו להנות מאוטונומיה ארגונית בענייני העלייה ומזכויות עלייה כאילו לא פרשו מעולם, ובאופן זה לחזק את מעמדם כארגון מקביל ומתחרה להסתדרות הציונית. לסיכום הנקודה הזו, כל עוד היו הרוויזיוניסטים בתוך ההסתדרות הציונית, המניעים למאבקם בשאלת הסרטיפיקט הם היו תערובת של טענות מוצדקות וניסיון למצוא פתרון למצוקה אמיתית. שתיים, חשוב אולי יותר, יראו על המעמד והסמכויות של ההסתדרות הציונית מבית ומחוץ. הצעדים שנקטו ראשי ביתר בהנהגה הרוויזיוניסטים לאחר הפרישה היו ביטוי של מחאה ואלבון על יחסה המפלה של ההסתדרות הציונית, אך לא פחות מכך, הם נועדו לחזק את מעמדה של ההסתדרות הציונית החדשה, לנתק את התלות שלה בהסתדרות הציונית הישנה בענייני עלייה, וליצור מערכת, מערכת עלייה חלופית שתזכה להכרת השלטונות. מי שנפגעו מכך ביותר היו ביתרים חברי, כלומר ביתרים בפולין, שראשי תנועתם חסמו בפניהם את האפשרות לעלות לארץ באמצעות הסרטיפיקטים שחילקה ההסתדרות הציונית. עכשיו נעשה רייס. הסכם ז'בוטינסקי-גולום, אתה לא תראי זמן פציעות עם הקקמייקה הזו, כן? הסכם ז'בוטינסקי-גולום מ-1938, בשיא הקיצור, אנחנו בתוך תקופת, בבקשה? אנחנו בתוך תקופת המרד הערבי, המחלוקת היא בנושא הבלגה או תגובה. הגיוס לנוטרות היה בידי ההגנה, וההגנה מנעה גיוס של אנשי אצ"ל לנוטרות. הדבר הזה היווה פגיעה כלכלית בחברי האצ"ל, הנוטרים היו מקבלים משכורת, והיא מנעה מהארגון את האפשרות שהייתה פתוחה בפני ההגנה לאמן את אנשיו תחת אצטלה לגלית. נציגי ההגנה ואצ"ל הגיעו להסכם שלפיו כל פעולה יזומה שאינה קשורה בביטחון שוטף חייבת לקבל אישור מראש מוועדה פריטטית של שני הארגונים. אם אתם רוצים, זה איזשהו פרלוד לתנועת המרי העברי. המשמעות המעשית הייתה, האצ"ל מוותר על תגובה, ובתמורה ישותפו חבריו בנוטרות בהיקף של 10%. ההסכם נחתם בראשי תיבות בספטמבר 38 על ידי אליהו גולום וזאב ז'בוטינסקי, וז'בוטינסקי האינטרס העיקרי שלו היה לפתוח את הנוטרות בפני אנשי האצ"ל. בן גוריון הטיל וטו, והייתי אומרת, יכול להיות שהוא הציל את האצ"ל מפילוג שקרה אחר כך ב-1940. אולי זה היה מתרחש כבר אז אם ההסכם הזה היה באמת מאושרר. בהתבוננות בעניין הזה מזווית ארגונית, בהקמת האצ"ל היה תמון של יסוד של זלזול כלפי הסמכות המדינית של הצוהר, כלומר ז'בוטינסקי, והתנגדות למרותם של עסקנים אזרחיים. ומבחינתו של ז'בוטינסקי נשקפה סכנה שהאצ"ל ישבור את ביתר. וכאן אני נסמכת על זאב צחור המנוח שכתב מאמר גדול בנושא הזה, ושהוא טוען שההידברות עם מנהיגי תנועת הפועלים הייתה חשובה למנהיגי הרוויזיוניסטים לא רק כדי למנוע מלחמת אחים ביישוב, זה גם היה שיקול, אלא גם כדי לרסן את הזרוע הצבאית שלהם, האצ"ל, ולהשיב לצוהר ולביתר את מעמדם כגורם הדומיננטי בימין הרוויזיוניסטי. בשני המקרים הבעיה האקוטית מבחינתם של הרוויזיוניסטים נפתרה חלקית. ב-34 הייתה אפשרות לקבל סרטיפיקטים, ב-38 בסופו של דבר הם כן גויסו לנוטרות. עכשיו ב-34 היה הבדל בין הצוהר לבין הצד הפועלי. בצוהר די היה שז'בוטינסקי אישר את ההסכם והוא מאושר. הצד הפועלי היה צריך לעשות משאל עם בהסתדרות
ושם זה נפל. ב-1938, משני הצדדים, ההקמה קמה ונפלה על המנהיג. במקרה הזה, בן גוריון שהטיל וטו. סיכום מוחלט. הרוויזיוניסטים לא שברו את ההסתדרות הכללית ולא את ההסתדרות הציונית. הם לא גרמו לפילוג בהסתדרות הציונית, אלא פרשו ממנה. אבל יש הבדל בין פילוג לבין פרישה. שבירת המסגרות הארגוניות וסכנת מלחמת אחים נבלמו על ידי גורמים חיצוניים. הבריטים שמרו על הבלעדיות של ההנהגה הנבחרת בייצוג הצד הציוני. המצב באירופה והידרדרות מצבם של היהודים שם. העובדה שהיישוב נמצא תחת שלטון זר ובסכסוך עם שכן עוין, כל הדברים הללו הביאו לליכוד השורות ובאופן הזה מנעו מלחמת אחים. תם ולא נשאר. הדובר השני שלנו, פרופסור אבי ברלי, גם הוא מוכר לכולם, אבל אני אציג אותו בתור מי שעד לפני זמן קצר ניהל את מכון בן גוריון לחקר ישראל והציונות, עורך כתב העת עיונים, מי שכתב כמה וכמה ספרים גם חשובים על ההיסטוריה הפוליטית של מדינת של הציונות ומדינת ישראל, גם בעצמו וגם עם שותפים שנמצאים כמו ניר ואורי כאן, ואבי, בלי מצגת, מדבר על, הוא יציג. בבקשה. אני אדבר איתכם, הכותרת המשנה של הדברים שלי היא האתגר החברתי מימין לתנועת העבודה הציונית. ושתי הפרשיות שאני אדבר עליהן, פרשיות, ולכן ההרצאה הזאת תהיה קצת הטרוגנית, אני אתייחס לזה בהמשך, הם תנועת העבודה והפועלים הביתרים, תנועת העבודה והפועלים המזרחיים, בשתי תקופות קצת רחוקות אחת מהשנייה כמובן. תכלית הדברים שלי היא תנועת העבודה. מה שאני רוצה להבין פה זה משהו בתנועת העבודה. אז אני קצת, זה קצת הרצאה חריגה בסדנה הזאת, אבל כמובן לגיטימית, מפני שאני רוצה להבין משהו על תנועת העבודה, דרך הממשק של היחסים שלה עם עם הימין, עם מה שמימינה מבחינה, בהקשרים חברתיים, נגיד את זה ככה. מה שמעניין אותי כאן, במסגרת עניין יותר כללי שלי, זה האופי המעמדי של תנועה. להבין, לפענח את אופייה המעמדי בתקופות חשובות בתקודותיה, כלומר, שנות ה-30 ושנות ה-50. תכלית משנה של הדברים שאני רוצה לעשות כאן, היא להבין משהו ממקורות חבירה מאוחרת, זה נושא שכבר עלה בסדנה, אני רוצה לתרום לו גם כן, משהו ממקורות החבירה המאוחרת בין הימין לפרולטריון המזרחי, שהוא כמובן מאפיין חשוב מאוד של הפוליטיקה הישראלית בת זמננו. אוקיי, עכשיו, הדברים שלי הם לא מבוססי מחקר, זו הרצאה רעיונית מיועדת לסדנה, תשפטו אותה באופן הזה, זה לא מסקנה מחקרית, נניח כמו הרצאתה של אביבה, אחרי מחקר מאוד מפורט על הנושא, אלא להפך, זה הכיוון, הגנזה פה היא הפוכה, זה work in progress. זה לא work in progress אפילו, זה רעיונות שאני מציג לכם כאן לקראת work in progress עד כמה ש, כן? אבל העניין שלי כאן הוא מה שאמרתי כרגע. להבין את האופי המעמדי של תנועת העבודה, ובאופן, וכנגזרת משנה זה להבין משהו על המשהו, על החבירה בין הימין לפרולטריון המזרחי. עכשיו אני רוצה להניח פה שתי הנחות. סליחה. טוב, יש לי פה משהו. אני לא יודע אם אתם מכירים, אני עושה יחסי ציבור הרבה שנים למאמר של משה ליסק, שבשעתו כללנו בספר מאמרים על תנועת העבודה, מי שמכיר, על ההסתדרות. מאמר מאוד חשוב, ואני רוצה לקחת משם שתי הנחות חשובות מאוד שקשורות אחת לשנייה, על תנועת העבודה. ראשית, הוא מאפיין את ההסתדרות שם, אבל ההסתדרות היא כלי העבודה העיקרי של תנועת העבודה, נגיד ככה. ככה אני חושב, יותר מאשר הקיבוץ המאוחד וכולי. תודה.
ההסתדרות היא התכלית שלה, אני חושב שאפשר לקנות את הרעיון הזה בהחלט בשתי ידיים ממורי, משה ליסק, היא בינוי מעמד, ארגון לבינוי מעמד במסגרת תהליך בינוי אומה. כך הוא מגדיר את זה, וזו הגדרה מדויקת. יותר, מגמת ממעמד לעם, זה מגמה לעבור על בסיס בינוי המעמד לבינוי, להנהגה בבינוי העם, עם, בהקשר הזה. זה אחד. דבר שני אומר, חשוב מאוד, אומר ליסק, ואני מניח אותו כאן כהנחה, זה שהפונקציה העיקרית של ההסתדרות, אנחנו יודעים שארגון מיוחד, ייחודי, אנחנו חוזרים על זה הרבה פעמים, יש לה הרבה, היא לא איגוד מקצועי רגיל, אנחנו מכירים את העניינים האלה, אבל ליסק מגדיר את ההסתדרות לזמנה לפחות, הגדרה שאני חושב שהיא חשובה מאוד והיא חשובה לענייננו, כמערך קליטה. ההסתדרות היא מערך, רואה את עצמה במסגרת בינוי האומה ובינוי המעמד, כמערך של קליטה, וזה מה שמסביר את, את הגיוון העצום, כי היא ארגון לקליטת מהגרים. עכשיו, אנחנו, בשתי התקופות שאני אוכל לעסוק הרי, שנות ה-30, מה זה שנות ה-30 ושנות ה-50? זה שנים של העליות הכי גדולות בתולדותינו. שנות ה-50 וראשית שנות ה-60, שנות ה-30, זה שנים של, של הכפלת האוכלוסייה, אני לא צריך להגיד את זה, כי יושבת לידי אביבה. אלה שנים מהותיות מאוד בתהליך תהליך ההגירה הקרוי בשפה ציונית חגיגית קיבוץ גלויות. העלייה החמישית ועלייה... עליית ההמונים של שנות ה-50. אז זה ההקשר כאן. הנחה שנייה שאני רוצה להניח, שהיא קצת יותר תפיסתית, או לא יודע אם תיאורטית כאן, שנוגעת אידיאולוגית, הנחה על האידיאולוגיה של תנועת העבודה, נגיד את זה בקיצור, שתנועת העבודה מונעת באתוס אחדותי, שמכונן אותה, אתוס, אני בוחר את המילה הזאת, אתוס אחדותי. אני פותח סוגריים, בסדנה שהייתה פה בשבוע שעבר, על תרבות, קם אחד מעמיתי המחקר המבריקים במעלי, וקבע כאן באופן, פסק כאן שהמושג אחדות, את לא היית שם מה היה נכון, המושג זה היה יואב רונל, זה לא איזה משהו, שהמושג אחדות הוא מושג מעולמו הרוחני של הימין. אנחנו לא צריכים אחדות, הוא אמר. אנחנו, הוא התכוון לשמאל. אמר את זה בפורום אקדמי, אבל אמר, אנחנו לא צריכים אחדות, אנחנו צריכים פילוג, אנחנו צריכים להתמודד. אין דבר פחות נכון מזה לגבי השמאל, במובן שאני מכיר אותו כשמאל. מה שמכונן את הרעיון של שוויון חברתי, זה התנגדות לפלגנות שיש בשוויון חברתי. בכלל, זה באופן כללי. תנועת העבודה הציונית היא תנועה של, היא פריקת של אחדות, רק תעיינו בשמות של הארגונים שלה כל הזמן. הקיבוץ המאוחד, אחדות העבודה, אני לא צריך, ההתאחדות, התאחדות סוציאלית, אחדות העבודה, התאחדות סוציאלית, אחדות העבודה. הארגונים שהתפלגו קראו לעצמם התאחדות. אבל זה מצחיק, זה נחמד וזה גג, יש לי בעיה עם השתומר. יש לי בעיה עם השתומר. באמת עשית איך? אמיר סמי. סליחה. אמיר לא יכול להת... אני אתגבר, הם יתנו לי להתגבר. אמיר, תשתלט עליהם. לא, אני אשתלט עליהם. חבר'ה, תנו לי להתגבר. זה נחמד נורא, רגע, רק שנייה, רק תפקו רגע. זה נורא נחמד, זה נורא נחמד ונורא מצחיק, תמיד אומרים לי את זה, אבל זה מתאים מאוד, זה לשים רגל על העניין. מפני שכן, זה נכון שהם לא הצליחו להתאחד. אבל אל תקפצו ישר לזה שהם לא הצליחו להתאחד. זה אתוס מכונן, זה שהם לא מצליחים. זה שהם לא מצליחים לעשות גם שוויון חברתי, אבל זה אתוס מכונן של התופעה ההיסטורית הקרויה שמאל בכלל. ובתולדותינו השמאל הציוני, תנועת העבודה הציונית, תנועת הפועלים, ארץ ישראל העובדת, תקראו לה איך שאתם רוצים. רואים את זה כמובן בזה שבכלל המושג מפלגה הוא בעייתי. המושג אחדות העבודה, המפלגה החשובה ביותר של, של התנועה הזאת עד בדרך למפאי, לא הסכימה לקרוא... בלתי מפלגתיים בתוך החשובים מאוד, בתוך ההתאחדות הזאת, לא הסכימו לקרוא למפלגה בכלל. לא הייתה, למה? זה לא עניין סמנטי. זה היה אמור להיות, ואחריו גם ההסתדרות, לא מפלגה,
לא פלג של משהו שרוצה להיאבק בפלגים אחרים ולכונן את המערכת הפוליטית, אלא כל החברה. זה אמור היה להיות מה שאחר כך קראו לו חברת עובדים. זאת האוטופיה, והאוטופיה הזאת אפשר לצחוק עליה. בסדר, אוטופיות גורמות לאנשים לרצות לתקוע סיכות בבלונים שלהם. אבל עדיין, כדי להבין אותם, כדאי לא לאמץ רק את הגישה הזאת, כי היא לא עוזרת לנו. וזאת הייתה, כמו שרמזתי קודם, גם התפיסה במגמה של מעמד לעם, ממעמד לעם. רצון לגבור על המחיצות החברתיות. עכשיו, ברור לגמרי שאנחנו עוסקים פה בשני אתגרים מאוד קשים לתפיסה הזאת. האתגר של הפועל של הפועל הביתרי, נגיד את זה ככה, הפועל הביתרי, והאתגר של העלייה המזרחית. עכשיו, של הפועל המזרחי. עכשיו, אני ברור שיש פה, זה בחלק מהשבה שאמרתי לך, שזה דברים בוסריים, אני מדבר ממש בגנות עצמי, שחלק מזה זה שההשוואה הזאת היא בעייתית, אני מודע לכך שהיא בעייתית, נשים את זה על השולחן ותקבלו את הדברים שלי במסגרת ההסתייגות הזאת. יש הסתייגות, אני משווה פה בין פועלים ביתרים לבין אנשים שעברו פרולטריזציה בתהליך הגירה משברי. זה הפועלים של שנות ה-50. כן, המזרחים בדיוק. אבל אני חוזר למה שאמרתי קודם, עם כל הבעייתיות הזאת, עדיין מדובר פה על שתי תקופות של עלייה המונית. ושל אנשים שמגיעים לכאן, נדחפים להגר לכאן, גם רוצים, אבל גם נדחפים להגר לכאן, גם עולי העלייה הרביעית, החמישית, ואפילו בטח הרביעית וחמישית, הם עוברים תהליכים של פרולטריזציה, גם הם, גם הביתרים וגם לא הביתרים, לא, זה לא רק הם, כך שזה לא כל כך מופרך. כמובן שיש הבדל, יש הבדל במעורבות של האידיאולוגיה, וואו. אני רק, ועוד אני רוצה להגיד כאן, שיש כאן, בדרך למה שאני רוצה להגיד, שיש גם עוד מקרה מבחן, למשל הפועל המזרחי, למשל הקומוניסטי, כשאנחנו עוסקים בתנועת העבודה, ועוד אני אגיד משהו רק לשם סיבור האוזן, שהבעייתיות שאני מדבר עליה קיימת גם בתנועות עבודה, תנועות פועלים או תנועות עבודה אחרות. מה שמוכר לי יותר זה דווקא תנועת העבודה האמריקנית, שם דווקא הימין הצליח להשתלט, הימין במובן החברתי הצליח להשתלט עליה והצליח לדחוק את הסוציאל דמוקרטים מהנהגתה, מי שמכיר את תולדות תנועת העבודה האמריקנית, גומפרס וכולי, הצליח, שם התהליך היה הפוך. כלומר, הדבר שאני, הבעייתיות שאני מדבר עליה כאן היא בעייתיות שהיא לא רק, היא לא רק ייחודית לנו. אוקיי. והיא בעייתיות שלא, היא לא ייחודית לנו גם במאפיין נוסף שלה, וזה של היחס בין הנהגה להמון. יש כאן הנהגה, כשאנחנו עוסקים בתנועת העבודה, אנחנו עוסקים, כשאנחנו רואים, גורם, התופעה ההיסטורית שקוראה תנועת העבודה הציונית, זאתי תופעה, זאתי הבנייה בידי הנהגה לא כל כך רחבה, הנהגת העלייה השנייה שמצטרפת אליה, מצטרפים אליה מנהיגים מהעלייה השלישית, כשבא להתייחס אל גלי הגירה בשנות ה-30 ובשנות ה-50. כלומר, יש לנו כאן גם את האלמנט הזה. עכשיו, למה לא קרה בין הפועלים הביתרי, אני מציג, אני אפתח רגע אחד את הדיון הקצר שאני אעשה בכמה דקות שיש לי, בשאלה, למה לא קרה בהסתדרות או בשוק העבודה מה שקרה בתחום ההגנה? הביתרים שעולים בשנות ה-30, יש גם, אולי גם בתחילת שנות, בסוף, במחצית השנה של שנות ה-20, מצטרפים להגנה. הם מצטרפים להגנה. ההגנה הייתה לא פחות ארגון של תנועת העבודה בתקופה הזאת שמצטרפים אליה מאשר ההסתדרות. אולי פחות, אבל היא הייתה לגמרי, תנועת העבודה הייתה דומיננטית בה מהסיבה הפשוטה שלא ארחיב עליה, אבל רק לסבר את האוזן, תנועת העבודה הקימה אותה. מפני שגם ויצמן וגם ז'בוטינסקי התנגדו בכלל להקמת ארגון מיליציה בלתי חוקית. הם רצו לגיון בחסות הברית, אתם מכירים את הפרשה הזאת. לכן,
תנועת העבודה החזיקה בה, היא החזיקה, כשהיא בהדרגה העבירה אותה להנהלת הציונית, אבל עדיין היא בעצם החזיקה בה עד 48 כשהקמת צה"ל. ובכל זאת הבית"רים הצטרפו להגנה. נכון שהם פרשו יחד עם תאומי ולא חזרו אחר כך והקימו, לא חזרו איתו ב-37 והקימו את אצ"ל, אוקיי, אבל בשנים שאנחנו מדברים עליהם, הם בהגנה, בהתחלה ואחר כך בארגון הגנה ב' של תאומי. זה מבחינת האידיאל של תנועת העבודה, אידיאל האחדות של תנועת העבודה, זאת היא תקלה חמורה מאוד. העובדה שתנועת העבודה כשלה, זה הכישלון שלה. אנחנו גם מסתכלים על הדבר הזה מהצד של הם שוברים שביתות, כפי שקרה נגיד בסוף, בתחילת שנות ה-30, ב-32 ואילך, אבל אפילו קודם אני חושב, כן? כן, עוד קודם. פרומין זה 32. מה הוא צודק? מה? פרומין זה 32, אני חושב אבל אני חושב שזה לא האירוע שוק העבודה הראשון שקרה. אבל זה קורה מפני שהם לא משתלבים בתוך ההסתדרות, לא באחת משתי הדרכים. חברי ההסתדרות בסגנון של השומר הצעיר נניח, כדי לתת את זה בצורה מבנית, כלומר כגוף שיש לו זהות פוליטית בתוך ההסתדרות שהייתה בעצם פדרציה של מפלגות עם כוח דומיננטי גדול מאוד של אחדות העבודה ואחר כך מפאי משנות ה-30, או במתכונת של הפועל המזרחי שהזכרתי אותה קודם, של הסכם קולקטיבי עם נגיד הפועלים הבית"רים על האופן שבו ההסתדרות תייצג אותם. את זה לא אפשרה ההסתדרות, לא הרוויזיוניסטים. והנקודת ההתחלה של העימות, שאחר כך אנחנו רואים אותו, כי בפרצי אלימות ושבירת שביתה זה אכן אלימות, זה שבירת שביתה לא רק, גם אני חושב שגם בעיניי, תודה, זו אלימות. זה קורה, ההחלטה הראשונית היא של תנועת העבודה. עכשיו, זה בא לידי ביטוי, אני פה, מכיוון שממש זמני קצר, אני ארוץ ונגיד ככה, זה בא לידי ביטוי בוויכוח הפנימי שיש בתוך תנועת העבודה. המייצגים העיקריים שלו זה כצנלסון מצד אחד, ובן גוריון מצד שני, וזה נדיר, כי בדרך כלל השניים האלה, גם אם כשהם לא הסכימו, הם הגיעו להבנות, המפורסמת שבהם זה אחרי ועדת פיל. אבל זו הייתה הנהגה זוגית מאוד אדוקה ביניהם, מאוד אדוקה, ובעניין הזה היה ביניהם ויכוח חריף מאוד. ז'בוטינסקי, ומי שלא היה, מי ששתי האפשרויות שאמרתי, מודל השומר הצעיר או מודל הפועל המזרחי, לא התאפשרו עם הרוויזיוניסטים, וכצנלסון תמך בהם, הוא הציע דבר אחר. שגם אותו תנועת העבודה, מפאי, מאמצת לכאורה, אבל מכשילה בפועל, זה הלשכת עבודה הניטרלית. כלומר, אם כך, אם הם לא חברים בהסתדרות, והם גם לא, אין להם הסכם עם ההסתדרות, שזה שתי האפשרויות שאמרתי לכם, אז לפחות שחלוקת העבודה בין המאגרים כאן, ותזכרו מה אמרתי לכם קודם, ההסתדרות אמורה להיות ארגון לקליטה, אבל היא לא רוצה, היא בעצם מכשילה את הקליטה של הפועל הרוויזיוניסטי. מכשילה אותו. היא כאילו מאמצת את זה ומכשילה את זה. זאת אומרת שפרצי האלימות, לפחות בכל הנוגע לשוק העבודה, וזה פרצי האלימות לא היו רק בשוק העבודה, על רקע שוק העבודה, הם באחריות העובדה שתנועת העבודה אימצה את הדרך של בן גוריון ולא את הדרך של כצנלסון. נגיד את זה בקיצור. טוב, אני אדלג קצת. אני אגיד ככה, הוויכוח הזה הוכרע ברצח ארלוזורוב, הוכרע במרכאות ובאופן טרגי ברצח ארלוזורוב כמובן. כי רצח ארלוזורוב, כצנלסון רק, היו לו הרבה תומכים, זה לא שלא היו לו תומכים, אני אזכיר פה שמות בהנהגה שתמכו בו, רמז, אנשים לא מבוטלים, אהרונוביץ', שפרינצק, תמכו בעמדה של, בעמדה האינקלוסיבית, בעמדת ההכלה. רמז לא, ובכצנלסון לא. לא, דווקא, ובהפועל הצעיר היו אנשים מאוד רדיקליים נגד, זה לא הולך ככה, זה לא חלוקה נכונה. לא בהקשר הזה.
הוויכוח הזה הוכרע ברצח ארלוזור, כשכל ההנהגה של תנועת עבודה הייתה בטוחה שהרוויזיוניסטים רצחו אותו, וקצנלסון ממשיך לנסות בקרב בלימה נגד התפשטות האלימות. אחד החשובים שלהם זה הסכמי לונדון שהוכשלו, בהם בן גוריון מצטרף אליו. יש לזה הקרנה מאוד מעניינת על היחסים בין בן גוריון לקצנלסון, אני לא, שמראים כמה ש... את הבחירות של קצנלסון ביניהם, כאשר יש ביניהם ויכוח. זה קרה גם פה וגם בוויכוח על פיל, אבל את זה נעזוב כרגע, אבל זה לא עזר. כלומר, הסכסוך הזה, שהיו לו כמובן עוד ממדים, כמו סמליים, כמו הדגל האדום, 1 במאי וכו', הלך והחריף. עוד לפני רצח ארלוזורוב, באירוע שהוא אחד מה... לעניות דעתי, אחד מהכתמים בתולדות תנועת... על בגדיה של תנועת העבודה, זה השביעי בפסח עם האלימות של... ההתקפה האלימה על ה... אני אתרימה ואני אשמח אם אתה תחתור לאיזה סיכום שגם מכניס את שלושה 50 לטענה שלך. בדיוק, אני כאן בבעיה קשה מאוד, אני אעשה את זה בצורה מאוד... מבזקית, אני אאפשר לסמי לבקר אותי אחרי הדברים שאני הולך להגיד על העלייה המזרחית, ואז אני, בשאלות יהיה ויכוח. אז אני אגיד ככה. אני רק רוצה לצטט לכם משהו שהכנתי לסבר את אוזניכם. הוא אומר במרס, בוועד הפועל של בן קצנלסון, הוא אומר במרץ 1933, משפט שהוא פשוט מאפשר לנו לראות את התפיסה שלו האחדותית בכל... הוא אומר ככה: אינני יכול אף רגע לשכוח, כי כאן יש לנו עסק עם עצמנו ובשרנו. נדבר על הביתרים. עם עצמנו ובשרנו. ואז הוא ממשיך והוא אומר, אולי זה הכוח של הפשיזם בעולם. אתם מבינים מה הוא אומר כאן? הוא יודע, הוא חושב, התחלתי להגיד יודע, הוא חושב שהוא עומד כאן בפני תופעה פשיסטית. כבר אז, גם כשהוא לא אחרי רצח ארלוזורוב, זה במרס, רצח ארלוזורוב זה עוד 3 חודשים, שהוא באמת, הוא חושב שיש לנו עסק, ועדיין הוא אומר שיש לנו דבר, עצמנו ובשרנו, מפני שהוא רואה במפולש את התופעה, לא בצורה מוסרנית, איש המוסר הזה, לא בצורה מוסרנית, הוא חושב שהם עצמנו ובשרנו כי הם חבר אידיאליסטים, כי הם פועלים, כי הם חלוצים, הבית"רים, ואנחנו, חובתנו, בגלל האידיאלה שמכונן אותה, האחדותי, להכיל אותם, או אתם רוצים לגייר אותם, במונחים שלו. אביר, אנחנו נשמור את שנות החמישים, אפשר לשמור אותם. אוקיי, אני אגיד ככה. אבל זה ממש צריך להיות בשני משפטים. זה מה שאני אעשה. אני אגיד בצורה בלתי מנומקת מה שרציתי. אני לא נמק את זה. כן, זה... אני גאון זה אכזר, אבל באמת אביר. הכל בסדר גמור, אתה לא אכזר, אבל אתה עושה את זה. דיבורים מסביב. קדימה, תגיד את המתמשת את זה. ההסתדרות הייתה זירת הקליטה החשובה ביותר בשנות ה-50. בעיקר של הפועלים, של המזרחים שעוברים פרולטריזציה בשנות ה-50. היא הייתה זירת ההצמחה של המנהיגות שלהם. אני מפנה אתכם לדוקטורט החשוב מאוד של קלמן. היא הייתה גורם המעוז החברתי-כלכלי היחיד שהגן עליהם. התנועה הזאת כולה גם הייתה התנועה הזאת שזאת שהביאה אותם. וכתוצאה מכך, אני אפרט אחר כך, מפאי הייתה מפלגת המזרחים הגדולה ביותר, וזה לא היה בגלל שדיכאו אותם מאחורי הפרגוד, זו הייתה הצבעה אותנטית. מה שמסלף את התמונה, ובזה אני אסיים, זה מה שקרה למזרחים אחרי המיתון. במיתון מפאי בגדה בהם בלנטלי, ממש. כתוצאה מכך הדברים נזכרים כמו שהם נזכרים על שנות ה-50. אבל התהליך שאני... אני אסיים ואני אגיד ככה. מה שהיא לא הצליחה לעשות עם ביתר, עם הפועלים הביתריים, היא הצליחה לפרק זמן חשוב לעשות עם הפועלים המזרחיים, כשלה בסופו של דבר, ופה יש לנו מפתח, אחד המפתחות החשובים ביותר לאופן שבו חברו הפרולטריון המזרחי ובנה וצאצאיו עם ההנהגה של בגין ותלמידיו. תודה רבה לאבי.
אז מה אתה רוצה? הרבה באמת. זל, שלוש דקות. כמה הרבה? פרופסור מאיר חזן, ראש המכון חיים ויצמן לחקר הציונות בישראל באוניברסיטת תל אביב, פרסם שורה של ספרים, אבל האחרון שבהם, הרשו לי, הוא ממש יצא לאור עכשיו במוסד ביאליק, אז אני לא יודע את שמו בעל פה. אל סף מדינה. אבל יש לו שם בהמשך. עיצוב עתיד היישוב. אל סף מדינה, עיצוב עתיד היישוב בימי מלחמת העולם השנייה. אז זה ממש ברכות מאיר, ובבקשה, המצגת שלך. השד ידע. הנה, תהיה. יש שם את הסיסמה? אתם רואים? בואו, אני בא. בואי, מה, ירחה אחד צודק. תודה. אתה יכול להתחיל. טוב, בהנחה שעוד מעט תהיה נוצר. תראו, מאחר שאנחנו במתכונת סדנאית... מאחר שאנחנו במתכונת סדנאית, אז כל אחד מאיתנו... אפשר להוריד את הרוח, כל אחד מאיתנו לוקח את הסיפור ההיסטורי לכיוונו ובדגשים שונים. אז אם אביבה הציגה את הנושא שלה תוך מתן דגש להיבט המחקרי, אקדמי, ואבי להיבט המתודולוגי, הגותי, שפורס קווי מתאר רחבים, הרי שאני הולך פה לכיוון אחר שמבליט את האלמנט של ההוראה כחלק בלתי נפרד מהעיסוק שלנו בנושאים הללו. אני מזה 15 שנה, אחת לשנתיים בממוצע, מלמד קורס על תנועת העבודה והרוויזיוניזם, ומדרך הטבע, במקרה כזה, כאשר אתה לא כותב מאמר אקדמי או ספר, אז אתה פחות יכול לאפשר לעצמך להביא לידי ביטוי את השקפותיך ואת התזה שאתה חפץ לקדם, ומחובתך המוסרית וההוראתית מצא רחב ואובייקטיבי כמידת האפשר שמעניק ביטוי למכלול ההשקפות הרלוונטיות משני עברי המתרס. ואני מעיד על עצמי בדיעבד שמעולם לא יצא לי ללמד את אותו שיעור פעמיים, למרות שהחומרים ביסודו של דבר נותרו זהים. ובדרך הזאת אני נוהג גם הפעם, כאשר על בסיס מצגות שהצגתי דווקא השנה, יצא לי פעמיים לעסוק בקורסים שונים בנושאים הללו, אני הולך עכשיו לכיוון אחר, והדגש שלו הוא שונה, תוך מיקוד שוב בשנים 33-34, ואם ירשה הזמן אז נציץ גם טיפה ל-1938. ומגוון הסוגיות הגדול שאפשר לעסוק בו בהקשר הזה, ושאני אציג אותו כאן בצורה עניינית, אז להבדיל ממה שאני עושה בכיתה באוניברסיטה, כאן אני אתן את הדעת להתייחס גם למניפולציות הקטנות והגדולות שאני עושה עם החומרים הללו תוך כדי, והקריקטורה במקרה הזה כאן של אריה נבון, שנפגוש אותו עוד מעט פעמיים נוספות, מבטאת היטב את העניין הזה הפועל במרכז, שמותקף מכל הכיוונים על ידי תותחי המדיניות הצרופה. יש לי קריקטורה נפלאה דומה שאני אשתמש בה בבוא היום כשתעשו סדנה על יחסי קיבוצים ועיירות הפיתוח מהבחירות לעיריית סדרות בתחילת שנות ה-80. אותו מראה עצמו, רק שהתותחים הללו לא רשומים בהם סוגיות אלה ואחרות שנוגעות למדיניות ציונית ולבניית היישוב, אלא שמותיהם של הקיבוצים שסובבים את העיר סדרות. וגם כן קריקטורה אופיינית מ-1930
34 או 5 לקראת הבחירות הקונגרס הציוני היוטט, האצבעות הללו, ואני ברשותכם הולך לעשות את המצגת הזאת היום בהתבסס על הביטאון במעלה שלהערכתי משקף היטב תהליכים שמתרחשים בתוך מפאי, בתוך תנועת העבודה הארץ ישראלית באותם הימים. דו שבועון החל לצאת ב-1931, נתפס בכ-2,500 עד 3,000 עותקים, נקרא מאוד בקרב בני הנאורים, דרך הטבע, בהתיישבות העובדת בראש ובראשונה, אבל גם בסניפים העירוניים ובמושבות, והוא כלי ביטוי מרכזי מן הבחינה הזאת שמבטא היטב את הלכי הרוח הרווחים וביטויים שונים של דמויות שכותבות במקום הזה. ואתם יודעים, הסיפור הזה של פוליטיקה וחינוך רעיוני תוך כדי שאיפה לעצב את המציאות במתכונת זו או אחרת, זה אחד מהדברים הרווחים מאוד, גם הקריקטורה הזו כמובן היא של אריה נבון, זה חלק בלתי נפרד מהסיפור ההיסטורי שלנו. וכדי שלא אמצא חלילה מואשם בכך שאין תזה, אז התזה בקצרה, אניטה שפירא, מורה שלי כמו של אביבה, טוענת בחרב היונה, שגם לאביבה היה שם יד, טוענת שבשנות המרד הערבי 36-9 הופיע גורם חדש בזירה, הנוער הארץ ישראלי. ואני רוצה לתת ביטוי להנחה מעט שונה, שההשקפות שרווחו בתנועת הנוער העובד במחצית הראשונה של שנות ה-30 כבר ממלאים תפקיד נכבד בהתפתחות השיח הרעיוני-פוליטי שרווח במפאי שנוסדה בינואר 1930, והם מבחינה זו לא שימשו רק במה להצגת דעות אלא לתחימת הגבולות של השיח הפוליטי בראיית ההנהגה ובתחימת המרחב לפעילות והדבר הזה קיים כאמור לא רק בצד השמאלי של המפה הפוליטית באותם הימים, הדברים הללו הידועים למדי של זאב ז'בוטינסקי על גלגל התנופה והמצפן והדברים החביבים כל כך שהוא אומר במאמר אחר ב-1934 על כך שהתקופה היפה ביותר של האדם היא בגיל 20, אך הפרודוקטיבית ביותר שלו היא בגיל 30, ביטוי שני ביטויים מיני רבים לעובדה שההבנה הולכת ומשתרשת בקרב מקבלי ההחלטות בשני עברי המתרס האידיאולוגי פוליטי שהנוער הוא זה שישמש כסדן המכריע בעיצוב תהליך התפתחותו של היישוב היהודי. והמאמר על האח של זאב ז'בוטינסקי מבחינה זו, על הנחמה שיש במושג כוח ועל הציווי לצעירים לימדו לראות, הביטוי האולטימטיבי של ההשקפה הזו לאורך זמן, אם תרצו מבחינות רבות מאוד עד ימינו, השיר, ההמנון, בתחילה של אצ"ל, וכמובן בסופו של דבר של לח"י חיילים אלמונים, שאותו כותב אברהם שטרן בין ה-22, ותכף נגיע למניפולציה אחת, אבל קודם מי שצריך לעמוד יעמוד. חיילים אלמונים, הנה לא כמדים, מסביבנו אין.
עכשיו, כולם שרים, אותו שיעור לפני 30 שנה, איש לא יעז לשיר כמובן באוניברסיטת תל אביב לצורך העניין, אבל ב-2024 עשרות אנשים פוצחים בזמר, אבל זה מתוך כשהקוצים היו קוצים של רונה קינן, כמובן לזכרו של אביה עמוס קינן, איש לחי. כאשר קוראים את כל השיר, ואני את הטעות הזאת עשיתי בסמסטר הראשון, לא רק את מה ששרים בדרך כלל, אלא גם את הבית ההוא על תינוקות וכדומה, כמובן כולם מצטמררים ותחושת טלטלה עזה אוחזת בחדר, וצריך לבחור. להשכיל, לבחור בתקופות מסוימות, מה? לא חשוב, לא חשוב. תקראו, אתה לא רוצה לדעת, תקרא כזה את חיילים אלמונים בבית, מה שנקרא, את כל מילות השיר, ותזדעזע על רקע השבעה באוקטובר 2023, אבל בכל מקרה צריך להיות מודעים לכך, שאנחנו בבעיה קשה אם שרים את השיר הזה עם להקת הבנימינים לצורך העניין ולא עם אנשים טובים כמו רונה שלנו שעושה את זה בנחת והרמקול לא איתי. יש לך משהו נגד הבנימינים? אני מבנימינה. אה? יש לך משהו נגד הבנימינים? אני מבנימינה. במקום. להקת הבנימינים יש לה דיסק נפלא של שירי אצ"ל מובחר שבמובחרים. הדאגה מהמסרים הערכיים של ז'בוטינסקי היא מוטיב מרכזי בפעילות החינוכית בתנועת העבודה הארץ ישראלית ואחד המבטאים הראשונים שלה בצורה מתודית, מפורטת, עניינית ותכליתית גם יחד, הוא שלמה צמח, האיש שהמציא ב-1904 את המינוח כיבוש העבודה ממייסדי מפלגת הפועל הצעיר, שהוא יהיה גם המנהל הראשון של בית הספר כדורי, ובמאמר שהוא מפרסם בירחון אחדות העבודה, ירחון של מפאי ביולי 1931, אגב הקונגרס הציוני ה-17 הוא אומר בין היתר את הדברים הבאים, הדור הצעיר על פי מבנה נפשו קרוב מאוד אל המתהווה בנשמתו של ז'בוטינסקי. כל הדור הצעיר הציוני, כמובן בראש ובראשונה היהודי במזרח אירופה, כל מרדו של הנוער אינו אלא פרי הקונפליקט הנפשי הזה, אשר בין היכולת הביולוגית, הצעירות ובין המקורות המוסריים המפרים את היכולת הטבעית הזאת, גם הנוער החול כפירה הוא מסוג זה, הנובע מתוך הערכה נפרזת של כוחותיו, הוא רציונליסטי, אין לו עבר וממילא, אין לו געגועים אליו, הוא מדוכא תחת יובשו הפנימי, נגרר אחרי הנוסחה ההגיונית האלמנטרית, מכיוון שלא נתקל עוד בחיי המציאות והניסיון המראים שדרך האדם אינה פשוטה, אינה פשוט גדולה כל כך, הסכנה היא איפה גדולה לנוער שלא יילחד במצודה הרעה זו הפרוסה בפניו. זה האיום האידיאולוגי, זה האתגר שאימו צריכה הייתה להתמודד תנועת העבודה, ואחד הביטויים להתמודדות הזו כאמור בביטאון במעלה, אלה הם הקריקטורות שמצייר אריה נבון, בדרך כלל הקריקטוריסט של עיתון דבר, אבל הוא מפרסם את הקריקטורה הזו במעלה, מצד שמאל של המסך, תפילת ביתר על קבר גיבורי תל חי, מי ייתן ודם פועלים יישפך גם בארץ ישראל, והקריקטורה המקומית הזו מתכתבת שני עמודים קודם לכן עם הקריקטורה האחרת שמתארת את המציאות האירופית של אותם הימים וההקבלה בין המאבק שמתחולל
בווינה, סוציאליזם, פשיזם וכדומה, לא נכנס אליו, לבין העלייה לרגל לתל חי, חלק בלתי נפרד מהסיפור ההיסטורי שלנו, כדי שאביבה חלילה לא תרגיש מקופחת, אז גם ביטאון השומר הצעיר נתן פרנסה להלך רוח מן הסוג הזה, ומי שהיה המבטא המובהק שלו בתוך תנועת העבודה הארץ ישראלית באותם הימים, הוא כמובן דוד בן גוריון, שדיבר בפני נציגי תנועות הנוער של ארץ ישראל העובדת בינואר 1944, על החיוניות של קיום כוח ארגוני וגופני שיעמוד לשירות הסתדרות העובדים, תנועת העבודה, מפאי במאבקיה הציבוריים, שכן, אני קורא רק את שורת הסיום, אם הפועל יהיה חלש, הוא יגרה את היצר של בעלי אגרופים ובריונים מבחוץ ומבפנים, כמובן השימוש החוזר במינוח בריונים כאן ובמקומות אחרים, ברית הבריונים, כולם מבינים למה כוונת המשורר בהקשר הזה, ועל מנת שהדברים יובנו עד תום, אז לצד המאמר שמים תמונה. תמונה לא תמימה חלילה, מימי השביתה הראשונה ביקב ב-1907, והנה לכם כאן עם החץ, במרכז התמונה, דוד גרין הצעיר, מוביל ההפגנות אז, שהוא גם הנושא הבשורה בשער היום. החריף שבביטויים, אגב השבעה של פסח, בכותרת השנייה בראש עמוד עיתון דבר, יוסרו הבגדים הצועים עדי היטלר מתוכנו, יש לי שזר. והתלונה על מיצגי ההתלראות ברחוב היהודים, אני לא יודע אם זה שזר. היחיד שראיתי בכתבים של אנשי תנועת העבודה שמשתמש בביטוי הזה של בגדים צועים, ברל כצנלסון, תבדקו אותי, אני בא במידה יכול להניח שמשה בלינסון וזלמן רובשוב שזר ודוד זכאי בקיאים לא פחות בתנ"ך ויכלו אף הם להמליץ על השימוש במינוח הזה, בהקשר הזה, אבל ממילא כאשר זה סוג הדיבורים, הרי שכאשר במעלה בסמיכות זמנים מתפרסמת המשוואה הגורסת שמלחמה לנו בהיטלריזם היהודי, אויבינו ימצאו אותנו תמיד מוכנים, אנחנו רואים פה את ההדהוד של הדעות הפוליטיות כאשר הן באות לידי ביטוי בתוך השיח החינוכי, וכאשר על רקע הסכם ז'בוטינסקי בן גוריון באוקטובר 1934 חפץ בן גוריון בפועל לסגת מן התובנות הללו, הרי שהוא מוצא את עצמו במיעוט בתוך מפלגתו ובתוך הסתדרות העובדים, והביטוי המובהק לכך במשאל שמקיימת ההסתדרות במרץ 1935, כאשר מתוך 60 אלף בעלי זכות הצבעה במשאל, בן גוריון, יחד עם ברל כצנלסון ותומכיהם, מתוך 60 אלף, מקבלים בסך הכל תמיכתם של 11,500 פועלות ופועלים. בסדר, אבל כמה הצביעו בצד, כולל, כאילו, מישהו התגייס כדי... רגע. במשאל השתתפו מעט פועלים, 29 אלף, הגיעו לקלפי. מה שמעיד גם על הקרע הפנימי שגורם לאנשים להחליט
לא להגיע להצבעה. צריך גם לציין את העובדה שהדפוס הזה של הצבעה באמצעות משאל עם כתהליך דמוקרטי לא התקיים מאז ולעולמי עד בתוך תנועת העבודה, מתוך הבנה שבמקרים מן הסוג הזה אין שליטה להנהגה. אבל איפה להערכתי... הוא לא התקיים בפוליטיקה הישראלית עד משאל הליכוד. לא, לא עכשיו. איפה להערכתי... כן, בתנועת העבודה, לקראת סיום. איפה להערכתי הפסידו בן גוריון וברל כצנלסון את המשאל? בין היתר, לא רק, אבל בין היתר רואים את הדבר מעל גבי דפי עיתון במעלה, כמובן מקוצר זמן אני לא יכול להראות לכם את זה, וזאת מאחר שההדהוד של הדברים הללו, של היטלריזם יהודי ושל מאבק מתמיד, זה השיח הפנימי הרווח בתוך ביטאון במעלה במהלך חצי השנה שקודמת למשאל. ומאחר ששם נמצאים הגייסות האנרגטיים, הדינמיים, שאפשר באמצעותם להטות את הכף במסגרת השיח הרווח בתנועת העבודה הארץ ישראלית של אותם הימים, הרי העובדה שאלה נמצאו לצד מזכירי מועצות הפועלים והקיבוץ המאוחד, את הבנקין, בן אהרון וכן הלאה, המיליטנטים, לצד אנשי הפועל הצעיר לשעבר שלא שכחו את רצח ארלוזורוב ומי אחראי לו. נדמה לי שיש לנו כאן דוגמה קלאסית למציאות שבה ההבנה הפוליטית של השתנות המציאות לא מסוגלת בפועל לפגוש תמיכתם של ההמונים הרחבים במפלגה ובתנועה פוליטית שמתנהלת בדפוסים דמוקרטיים, דפוסים שההנהגה בחרה מאז ואילך להימנע מלהביא אותם להכרעה בסוגיות פוליטיות אחרות כגון חלוקת הארץ, בילטמור וכדומה, מתוך הבנה שחלילה וחס דפוס בחירה כזה לא בהכרח מניב טובות. עד כאן. תודה רבה מאוד. אנחנו אחרי שלוש הרצאות שבחרו להתמקד בשנות ה-30, באמת בשנים האלה שבהן בין תנועת העבודה לתנועה הרוויזיוניסטית יש גם את אולי שיא העימות הפוליטי האלים. צריך להגיד את זה גם היום, שזה הייתה תקופה של שיא של אלימות ועימות פוליטי משני הצדדים, וגם ניסיונות כאלה ואחרים להגיע להסכמים של הבנה ופיוס. וטל אלמליח ייקח אותנו עכשיו קדימה, וגם יצא מהזירה הארץ ישראלית. טל אלמליח הוא מרצה בכיר בחוג לתולדות ישראל באוניברסיטת חיפה. המחקרים שלו מתמקדים בממשק שבין הציונות הסוציאליסטית, שבה הוא עסק דרך הקיבוץ הארצי, מפ"ם וכדומה, לבין הרדיקליזם היהודי השמאלי בתפוצות ויחסי ישראל והתפוצות במהלך המאה ה-20. בשנה שעברה יצא גיליון מיוחד שהוא ערך ב-Hebrew Union College Annual בנושא Jewish Radicals Between Zionism and New Left, שטל יזם וערך. טל, בבקשה. אחרי שטל ידבר, תהיה פה אפשרות לשאלות ותשובות, להתייחסות. אוקיי, תודה רבה, אמיר. תודה שהזמנתם אותי לסדנה הזאת. מיד שאמיר דיבר איתי על הסדנה, קפץ לי בראש איזושהי תעודה היסטורית שמאוד רציתי לחשוף אותה בפני הקולגות וחוקרים, והיום הגיעה ההזדמנות הזאת. ובעצם התעודה ההיסטורית הזאת היא נכתבת בתוך האזורים של היהודים הפרוגרסיביים בארצות הברית. ומה שאני עכשיו רגע אעשה זה בעצם לתאר את ה... בגלל שאנחנו יצאנו פה מהזירה הארץ ישראלית, אז אני רגע אתאר את השדות המחקריים שבתוכם אני הולך למקם את ההרצאה הזאת, כי זה לא חקר הימין תנועת העבודה. זה חוצה גבולות וגם חוצה הקשרים. ואני אתמקד היום דווקא בשנות ה-30 וה-40 של המאה ה-20, משהו דווקא באזורים שמאיר גם דיבר עליהם, ואני אתייחס לשני מקרי בוחן היסטוריים שיש להם פה תעודות שאני אראה אותם.
אחד בתקופת מנהיגותו של ז'בוטינסקי, מתי שבעצם מחרימים את היהודים התומכי הרוויזיוניסטים מקרב האוכלוסייה הסטודנטיאלית היהודית בארצות הברית, פשוט מוציאים אותם מתוך ארגון הסטודנטים הציונים. והשני הוא לאחר מלחמת העולם השנייה, בתקופה שבגין ככה בעלייתו כראש תנועת חירות, לקראת ביקור שלו בארצות הברית, איזשהו התנגדות, איזשהו כתב התנגדות לביקור שלו. ולסיכום, מה שאני אנסה לדון פה בעצם בתפיסה של בגין והרוויזיוניסטים בכלל, מהבחינה של מסע הלגיטימציה שהם עוברים במהלך נקרא לזה שנות פעילותם, תוך ניסיון להשוות באיזשהו אופן בין תהליך הלגיטימציה שהם עוברים בישראל והניסיונות לתהליכי לגיטימציה שהם עוברים בארצות הברית. עכשיו, מבחינת השדות המחקריים, אז אנחנו בעצם, מתוך הכותרת של ההרצאה, אפשר להבין שאנחנו, ברור שאנחנו מדברים פה רגע על בגין ועל ז'בוטינסקי, אז יש פה את האלמנט של חקר הימין, אנחנו מדברים על יהדות ארצות הברית, זה מרחב בפני עצמו, יחסי ישראל והתפוצה, זאת אומרת, הממשק בין הסיפור שקורה בישראל והסיפור שקורה בארצות הברית, ואמרתי פרוגרסיבי, אז יש פה גם הקשר של מחשבה חברתית ופוליטית, וזה קצת מתכתב עם הדיון המעניין אתמול לנושא של לאומיות וליברליזם, ואני אגע בזה עוד מעט. אז דבר ראשון, מבחינת יחסי ישראל והתפוצה וההקשר לימין, אז בעצם כשקוראים את הכתיבה, יש לא מעט כתיבה על היחסים בין ישראל והתפוצות, שנת 1977 נחשבת כנקודה מרכזית מאוד שמסמנת את ההתעוררות של הביקורת של יהדות התפוצות, בעיקר בארצות הברית, ביחס לתהליכים פוליטיים ביטחוניים וחברתיים שקורים בישראל, וכמובן שהסיפור זה עליית הימין בראשות בגין. בהיסטוריוגרפיה הביקורת הזאת היא נחשבת כהולכת ומחריפה בהמשך שנות ה-80 וכולי, ואפילו עד כדי פיצול של יהדות ארצות הברית למחנות שונים כיום. ופה אני בעצם הולך לדבר על הביקורת מצד אותו זרם פרוגרסיבי בתוך יהדות ארצות הברית, ואני אתייחס למה זה זרם פרוגרסיבי ביהדות ארצות הברית, כי פרוגרסיבי זה מושג מאוד רחב, וביחס שלו לימין הציוני, ובעצם אני הולך להתעסק פה ביחסי ישראל והתפוצה לפני קיומה של מדינת ישראל, או ממש בשנה האחרונה לקיומה. זאת אומרת, יש פה איזשהו מימד גם של זמן וגם של הגדרות שהן אחרות ממה שהיום מדברים על יחסי ישראל והתפוצה. אז אני בעצם לוקח אותנו הרבה לפני 1977, שאחרי זה הכל ברור ויודעים שהרוויזיוניסטים מעוררים הרבה מאוד התנגדות. ורגע ניגע ביהדות ארצות הברית מבחינת מספרים וקצת נתונים. אז בעצם בשנת 37, שפחות או יותר זה השנה שבה אני עכשיו הולך להציג את מקרה הבוחן שלי, עד 48, יש את הריכוז היהודי בארצות הברית שמונה כבר, מתחיל להתקרב לחמישה מיליון יהודים בארצות הברית, כמובן רובם מרוכזים בחוף המזרחי, והם עוברים תהליכי אמריקניזציה מואצים. זה ההקשר החברתי החשוב לחקר יהדות ארצות הברית, בגלל שתהליכי האמריקניזציה הזאת האלה הם תהליכים דיאלקטיים במובן הזה שהם כוללים השתלבות תוך ייחוד. בגלל שמדובר בחברת מהגרים, אז יהדות ארצות הברית עוסקת מצד אחד להגדיר את הייחוד האתני שלה, ומצד שני המהלך הזה משרת את ההשתלבות שלהם בחברת הכלל. יש לזה ביטויים בזרמים הדתיים שאנחנו יודעים, רפורמים, קונסרבטיבים, רקונסטרקשניסט, שבעצם מכוננים את עצמם כאיזשהו זרם מוגדר, אבל שדרך זה קל להם להשתלב. ובחקר הציונות האמריקאית, אז המוסכמה ההיסטורית אומרת שבעצם יש תהליך של אמריקניזציה של הציונות, שבעצם בעצם הציונים בארצות הברית עוסקים בלמקם את עצמם בתוך החברה האמריקאית מתוך ההגדרות העצמיות שלהם כציונים. אנחנו מכירים את ברנדייס שמבחינתו להיות ציוני ולהיות אמריקאי זה שני דברים שהם משלימים אחד לשני, וכל הדבר הזה קשור מאוד ליכולת של ארצות הברית לצייר את ישראל ואת הפרויקט הציוני באופן פרוגרסיבי, משום שזה מבחינתם מאשרר את זהותם הפרוגרסיבית שלהם ומסייע להם להשתלב בתוך החברה האמריקאית, ותכף נבין איך היחס לימין מאוד מאוד מהותי לתוך הסוגיה הזאת. ובאופן כללי אפשר להגיד שיהדות ארצות הברית, למרות שהיא לא סוציאליסטית בחלקים גדולים ממנה, ואלה שסוציאליסטים שם פחות ציונים, היא אוהדת את תנועת העבודה איפשהו משנות ה-30 בצורה די ברורה,
וגם אחר כך היא ממשיכה להיות בחלקים מאוד גדולים ממנה אוהדת של השמאל הישראלי, מרכז שמאל הישראלי, עד ימינו אנו. עכשיו, כשמדברים על פרוגרסיביזם, אז צריך להתחיל לעשות אילן יוחסין, בכוונתי גם לעשות את זה. ויש שם המון המון הקשרים. אני לא הולך להיכנס לתוך עומקה של הטבלה הזאת, אבל כשאנחנו מדברים על יהודים פרוגרסיביים בארצות הברית, אנחנו צריכים להתמקם איפשהו. אז אנחנו לא מדברים על הפרוגרסיביים של המרקסיזם הקלאסי, כן, בסוף המאה ה-19, או של העידן הפרוגרסיבי בארצות הברית, כי הם כבר פועלים טיפה אחריו. גם לא פרוגרסיביזם של מלחמה קרה, של אוהדי ברית המועצות שאינם קומוניסטים, או של השמאל החדש, או של פוליטיקת הזהויות, או של תנועת ה-work או ה-intersectionality וכולי. אוקיי, כל הדברים האלה אפשר למקם אותם ולעשות אילן יוחסים יפה של מחשבה פרוגרסיבית, שחשוב וצריך לעשות את זה. וכאן אני רק נוגע בו באופן כללי כדי למקם את עצמנו. אני הולך לדבר בעצם על תקופה שהיא איפשהו בין שני מלחמות העולם, והשנים שממש לאחר מלחמת העולם השנייה, ששם אם יש מושג פרוגרסיבי שאפשר להגדיר אותו, אז הוא, אפשר לקרוא לזה סוציאליזם דמוקרטי, אוקיי, לא סוציאל דמוקרטיה, אלא סוציאליזם דמוקרטי, בהקשר של אנטי-פשיזם. יש לו מופע מאוד מאוד משמעותי במדינות המערב, ואחד הביטויים המעניינים שליהודים יש קשר מאוד מאוד גדול לתוך המחשבה הפרוגרסיבית הזאת. וב-1948, כשמול טרומן מתמודד הנרי וואלאס, שהיה סגן נשיא של רוזוולט, אז הוא מתמודד, הוא מחיה את הרעיון של מפלגה פרוגרסיבית, שזה לא בהקשר של העידן הפרוגרסיבי של ארצות הברית, זה בהקשר של המלחמה הקרה, זה משהו שהוא קצת, הוא לא פרו-קומוניסטי, אבל הוא ידידותי לקומוניסטים ומתנגד למלחמה הקרה, ויש לו קמפיין בחירות שאומנם רק 2.5% מהקולות הולכים עליו, אבל כולם יהודים. אז זה ההקשר של הרעיון הפרוגרסיבי בנקודת הזמן, פחות או יותר, שאני מדבר עליה פה. ובעצם אני הולך לדון כאן במקרי בוחן היסטוריים, לאחר המיקום שלנו בתוך השדה הזה. אז יש ארגון שהיה לי את הכבוד, פחות או יותר, די לחשוף את קיומו בתוך המחקר, ארגון הסטודנטים הציונים באמריקה, שפעל בין מלחמות העולם. וזאת זירה מאוד מאוד משמעותית, אין צורך להכביר מילים למה ומדוע, וזה ארגון שפשוט לא נודע במחקר כי אין לו ארכיון. הוא פורק, הארגון הזה פורק בגלל תלכי רדיקליזציה שמאלית שהוא עבר, והוא התפזר לכל הכיוונים, וככה גם המסמכים שלו, הייתי צריך ללכת להסתובב בחצי עולם כדי לאסוף את המסמכים שלו, אבל אחד הדברים המעניינים שרואים שם זה את התהליך של המעבר שלו להיות ארגון אמריקאי-יהודי מכובד שמטרים כספים ועושה ארוחות גאלה או מבחר משירי ביאליק מתורגמים לארגון פוליטי. ארלוזורוב היה מאוד מאוד מעורב בהיבט החינוכי של הארגון הזה, זאת אומרת איך עושים שם חינוך יהודי וציוני. וברנדייס הוא הספונסר הגדול של הארגון הזה, ופחות או יותר משנת 1993 מתחילה תסיסה פוליטית בארגון, והוא הופך להיות תנועה חברתית ופוליטית יותר מארגון סטודנטים, כאשר הוא פועל בתוך שלושה הקשרים, גם של ארצות הברית, שיש שם את השפל הגדול וההשפעה שלו לציבור הסטודנטים שגורם לרדיקליזציה שמאלית בתוך שנות ה-30, הוא עוסק גם כמובן בתוך המעגל היהודי, יהדות העולם, בהקשר הזה יהדות אירופה, עליית הפשיזם ואירופה מוצקותם של היהודים, ובהקשר של התנועה הציונית והיישוב, הוא כל הזמן עם עיניים על הדבר הזה, שולח כל שנה אנשים עם מלגות לעבור איזה שנה כזאת בארץ, של איזה מסע ארוך כזה, והם שולחים אותם לרוב לקיבוצים. וכמובן שההקשר פה של מאבק ברוויזיוניסטים ורצח ארלוזורוב שדיבר עליו מאיר, מאוד מאוד נוכח. ומה קורה בתוך תנועת אבוקה כלפי הרוויזיוניסטים? אחד הדברים הכי בולטים בתוך תהליך הפוליטיזציה שלהם, זה שהם מגדירים את עצמם על ידי זה שאחד הדברים הראשונים שהם עושים זה לסלק את הרוויזיוניסטים מתוך שורות הארגון. זאת אומרת, התהליך הזה, זה פעם ראשונה שבתוך הארגון הזה יש הוצאה של חברים. זה מתחיל על ידי גל של כתיבה נגד הרוויזיוניסטים בעיתונות התנועתית של אבוקה, מתוך מה שמכונה הדתם לפשיזם. אחר כך בוועידה מסודרת של התנועה יש החלטה פורמלית להוציא את הרוויזיוניסטים מהתנועה. ופה אנחנו מתחילים להכיר כל מיני דמויות מעניינות שהסתובבו סביב הארגון הזה, למשל אלברט איינשטיין, שכותב לנשיא התנועה, לנשיא של אבוקה, שקוראים לו זליג האריס, שלא הרבה מכירים אותו, אבל הוא היה משפטן שהוא היה מורה של נועם חומסקי,
ואפילו לא מורה רק במשפט, מבחינה, של ה, מבחינה האקדמית, אלא האיש שעיצב אותו, את רעיונות האנרכיסטים שלו ואת התפיסות שלו כלפי החברה האמריקאית וגם כלפי ישראל. אגב, זליג אריס עבר באיזשהו שלב לקיבוץ משמר העמק עם אשתו שקוראים לה ברויה קאופמן, שהיא הייתה עוזרת של אלברט איינשטיין, שתכף ניפגש איתו, והיא לימדה מתמטיקה במוסד שומריה, והוא עבד במכונת הכלים. אבל הוא היה לפני זה, כמו שאמרתי, בלשן מאוד מאוד חשוב. וב-1935 מפורסם בעיתון של אבוקה מכתב מאלברט איינשטיין אל זליג אריס, שבו הוא מסכים להיות חבר בתוך הוועדה שקובעת מי ייסע לישראל בפלושיפ של אבוקה, והוא כותב לו, I cannot let this opportunity pass without warning you against the revisionists who are doing so much damage to our youth as Hitlerism to the German youth. אוקיי, ופה אנחנו פוגשים את איינשטיין. עכשיו, למה איינשטיין קשור לפרוגרסיבים אמריקאים? א', כי הוא מאגר לשם, והוא מתקשר לחוגים פרוגרסיביים האמריקאים, הוא מביא פרוגרסיביזם, פרוגרסיביזם שמאלי, סוציאליסטי, דמוקרטי. בואו נגיד, אם אפשר להפיין אותו ככה. איינשטיין, אוקיי? וזה איזשהו ביטוי ראשון שאנחנו רואים גם שההוצאה שלהם מתוך שורות הארגון, וגם בעצם ניסוח של פחות או יותר תפיסה שממש הופכת להיות המוסכמה בתוך התנועה הזאת, ואיינשטיין בעצמו מאשר אותה שמדובר בפחות או יותר נאצים. מקרה בוחן שני עובר כעבור קצת יותר מעשור, ויש בעצם מכתב תחת הכותרת New Palestine Party, מכתב שמתפרסם בניו יורק טיימס בתחילת דצמבר 1948, שזה הציון שלו, אבל כמובן שאנחנו רגע ניכנס לתוכו, דבר ראשון לתוך החותמים. זה מכתב שתכף נראה את התוכן שלו, אבל שימו לב של אלברט איינשטיין מצטרפת גם חנה ארנט. את זליג אריס כבר פגשנו, ואירמה לינדהיים, נשיאת הדסה, שאגב גם עוברת בשלב לקיבוץ משמר העמק והצריף שלה נפלס, אני יש המון המון הקשר לשומר הצעיר פה, בגלל זה אני הגעתי לאגפים הללו, הרדיקליזם השמאלי שלהם. עכשיו יש פה קבוצה גדולה, שאגב רוב האנשים שכותבים פה הם מדענים ואקדמיים, זאת אומרת, יש הקשר לפרוגרסיביזם הזה, האנטי פשיסטי, הסוציאליסטי דמוקרטי, יש לו נוכחות בקרב מדענים יהודים בארצות הברית, זו קבוצה אגב סוציולוגית מעניינת שיש עליה גם כתיבה, אוקיי? עכשיו, מה אומרים בעצם בתוך המכתב הזה? סנדי הוק, כן, יש פה סימור מלמן, סימור מלמן זה חוקר הקשר של הקומפלקס הצבאי תעשייתי בארצות הברית, מקולומביה, קבור בקיבוץ עין השופט. ויש פה כמה, ממש, לעשות מדרש שמות פה, זה מרתק לראות מה זה, מי זה הפרוגרסיבים היהודים האמריקאים בתקופה הזאת. ומה שהם כותבים במכתב, בין היתר, among the most disturbing political phenomena of our times is the emergence of the newly created state of Israel, of the Freedom Party, תנועה חירות, a political party closely akin in its organization, methods, political philosophy and social appeal to the Nazi and fascist parties. It was formed out of the membership and following the former Irgun Tzva'i Leumi, a terrorist right-wing chauvinist organization in Palestine. מה שהם בעצם מבקשים לעשות במכתב הזה, זה להזהיר בעצם את יהדות ארצות הברית מלתרום כספים לבגין ולתנועת החירות. It is imperative that the truth about Mr. Begin and his movement be made known in this country. It is all the more tragic that the top leadership of American Zionism has refused to campaign against Begin efforts or even to expose to its own constitutions and dangers to Israel from the support of Begin. So, אנחנו כבר רואים אגב שבתוך הארגון הזה הוא לא מקבל את התמיכה שהוא היה רוצה מתוך הנהגת יהדות ארצות הברית באותה תקופה, שפה אנחנו כבר נצטרך ללכת לאזורי חקר אבא הלל סילבר וחברה. אני כבר מסיים. עכשיו, פה אנחנו בעצם פוגשים את התפיסה בחוגים הפרוגרסיביים האלה כלפי ז'בוטינסקי קודם ואחר כך כלפי בגין שאנחנו רואים, ובעצם נשאלת השאלה האם בגין וז'בוטינסקי מתעניין בלעבור שם מסע של לגיטימציה. אופירה כתבה על הדבר הזה, ובעצם כן, הוא מנסה לעבור תהליך של לגיטימציה מקביל, כמו שאנחנו יודעים, בתוך... אבל הוא יותר חשוב לו מ...
אני לא יודע אם זה יותר, אני לא יודע מה יותר חשוב לו, אבל זה ברור שהוא מזהה, כמו מנהיגים חשובים אחרים, כמו בן גוריון, את המשמעות הגדולה של יהדות ארצות הברית כלפי מדינת ישראל, וגם מבחינה של תמיכה פוליטית, כמובן מבחינה של תמיכה כספית, והוא לא מזלזל בכלל בחשיבות שלהם ונמצא שם לא מעט. השאלה היא האם מסעות הלגיטימציה האלה הם דומים באיזשהו אופן, מה שהוא מנסה לעבור בישראל במשך שנים, מה שהוא עובר בארצות הברית, והאם הם גם מצליחים או נכשלים. אז בעצם התהליך הזה מתחולל במקביל, ובעוד שהוא מתקדם, כמו שאנחנו יודעים, באופן חיובי בישראל, בשנות ה-60 ואחר כך שנות ה-70, במיוחד לאור הצטרפות גח"ל לממשלה, במלחמת ששת הימים, אז בארצות הברית הקבוצה הפרוגרסיבית ממשיכה להציג את בגין ואת שלטון הימין בכלל כאסון, והביקורת שלה לא נעלמת. זאת אומרת, אפשר להגיד שאם אנחנו משווים בין מסעי הלגיטימציה הזאת, אז בגין, ההקשר המקומי של מסע הלגיטימציה שלו, זה זה שהוא יכול, יש לו עכשיו יכולת גיוס פוליטית חדשה, נוכח, אי אפשר להבין את הצלחתו של בגין בישראל, בלי להבין את שקיעת תנועת העבודה ואת אובדן המעמד המתווך שלה לציבורים שהיא ידעה לגייס לפני כן, ובעצם בגין נכנס במקומם, גם כלפי המעמד הנמוך, גם כלפי המעמד הבינוני, ויודע לארגן עכשיו את התמיכה הזאת שהיא חלק מסע הלגיטימציה. זה לא הכל קשור רק בהתמתנות אידיאולוגית, זה קשור מאוד גם ביכולת שלו לדבר אל האינטרסים שלהם. בתפוצות אנחנו בהקשר אחר לגמרי. זאת אומרת, אי אפשר להשוות בין שני מסעי הדה-לגיטימציה, משום שבארצות הברית זה לא הסיפור. הסיפור של ארצות הברית, ודיברתי על זה בהקשר לאמריקניזציה, זה הסיפור של השתלבות, ויש מושג בתוך, מושג תיאורטי בתוך חקר יחסי, בכלל, יחסי ישראל, יחסי הומלנד דיאספורה, אבל גם בחיי הדיאספורה, שקוראים לו ה-boundary war, שזה בעצם היכולת שלה להגדיר את עצמה. וכמו שהזכרתי בהתחלה, שבעצם יהדות ארצות הברית עוסקת הרבה מאוד בהגדרה העצמית שלה, דרך למשל חלום ישראל הפרוגרסיבית, ואחר כך לדברר מאוד את האכזבה שלה, אז אפשר לראות שגם היא מתייחסת לימין באופן די קונסיסטנטי, כעוד איזשהו אמצעי שלה להגדיר את עצמה כדמוקרטית וליברלית. לכן יש פה בעצם שתי מסעות שונים, אחד של הציבור בארץ ישראל, אחד של הציבור יהודי בארצות הברית, שכל אחד פועל בתוך מרחב הקשרי אחר לחלוטין, ולכן גם יש תוצאות אחרות למסעי הלגיטימציה שבישראל מצליחים, ושם עד היום אני חושב נתקלים בקשיים. תודה רבה. תודה רבה טל גם על העמידה בלוח הזמנים. אבי, אנחנו מיד עם שאלות, תצטרף אלינו, מאיר, אבי לכאן. ואפשר להתק את הכבלים, אני כבר ארשום מי רוצה לשאול ולהעיר. כן, כן. טל, תרתק את הכבל הלבן. אני את זה. הלבן. אפשר את זה. טוב, אני ארשום אותך. זה שלך, נכון? כן, תודה. אנחנו נתחיל מכמה שאלות ראשונות וניתן אפשרות להשיב, ואחר כך נמשיך את הסבב. ראיתי את המבקשים. אורי, אתה תציג את עצמך באיזה שלוש. אז כי אתה רלוונטי. יותר אמירה מאשר שאלה, אני אתן להגיד. אורי אטנצלר, עובד בחיפה. אני חייב לדבר על הסכמי לונדון, כי זו נקודה שחקרתי, מי שרוצה יכול לקרוא פורמט של רומן היסטורי, ברית הבריונים, על כל המערכת יחסים בז'בוטינסקי ובן גוריון, ואני חושב שיש נטייה במחקר, אנחנו במחקר של חוקרים בתנועת העבודה שחוקרים את הימים, וזה די מתאים, להקטין מאוד את המשמעות של הסכמי לונדון, ולדבר הרבה על ההסתה ההדדית שהייתה לפני, לדבר הרבה על ההתפרקות של אחרי, אבל לא להתמקד בהסכמים עצמם, במסע ומתן עצמו, בדיאלוג עצמו, בטח במכתבים שהם כתבו אחד לשני אחר כך, שמעידים על משהו עמוק הרבה יותר, אולי מסכימו נחשב. הרעיון הוא, ולא סתם, זה הכישלון של הדבר הזה, נבע מההסתה שנראית. אתם דיברתם על זה, פשוט לא אמרתם את זה ככה. כלומר, אם אתה מציג את היריב שלך כפשיסט, סביר להניח שאם תנסה להגיד אותה להסכים, האנשים שלימדת אותם שהוא פשיסט כל השנים, לא יסכימו לזה. וזה גם המקור של הפילוג בשמאל בסוף. ואנשים זה מחקרים. הסכמי לונדון הם ההתחלה של השבירה של הטרויקה.
טבנקין, כצנלסון, בן גוריון, שם זה מתחיל להתפרם הדבר הזה. אני לא דבר כאן. יש מישהו יתואם ככה. וזה מגיע בגלל שבתוך עולם מחשבה סוציאליסטית, אין מקום לדברים אחרים, אי אפשר להתקשר. זה רעיון סוציאליסטי שרבים מאנשים שהגיעו לארץ, ובטח באירופה, לא התחברו אליו, והיה קושי אמיתי לתנועת העבודה, לקרב את האנשים האלה מבלי לשכנע אותם שהסוציאליזם הוא הפתרון. אבל מה שפחות יודעים זה שההסכמי לונדון הביאו גם לפילוג בתנועה רוויזיוניסטית. הוא קרה כמה שנים אחרי זה, אבל כשמסתכלים על ההתנגדות של הקבוצה המקסימליסטית, של אחימאיר, יבין, עצב ושטרן, אתם רואים שיש שם הבדלי אידיאולוגיה אדירים בין הקבוצה הזאת לבין ז'בוטינסקי, שמתבטאים בהתנגדות להסכם. וכשההסכם, ואחימאיר לדוגמה, לא מאמין שז'בוטינסקי רציני. הוא אומר, זה תכסיס. עכשיו, זה מראה גם אם הוא היה בכלא באותו זמן, הוא מתפרסם עכשיו במכתבים, זה מאוד מעניין. הרעיון הוא שזה היה אירוע מאוד מאוד חשוב בהיסטוריוגרפיה של הציונות. והכישלון שלו הוביל לפילוג גם בימין, גם בשמאל, וזה ממשיך. וטל, אני רוצה להתייחס למה שאתה אמרת, יש לי פה ציטוט מהספר של דוד ערך על כתבי בגין, מהנאום שלו בניו יורק, שהוא מגיע ב-48. עכשיו תראו מה הוא אומר, הוא אומר, אני מאמין שארצי תהיה חופשית כולה, אני מאמין שמיליוני חי ישוב לציון ויעבדו את אדמתה. אני מאמין ששלום ואחווה סוררים בקרב כל האזרחים שבארצי, כעברים, כערבים. אני מאמין שבארץ הנביאים, הוא אומר בכוונה, כן, מדבר על הציבור הפרוגרסיבי האמריקאי. ארץ הנביאים נקים חברה על אושיות צדק ושוויון. אני מאמין שעמי המשוחרר והמחובץ במחורתו יתרום את מלוא תרומתו להתקדמותה של האנושות כולה לקראת עולם חדש, עולם חופשי ממחסור, חופשי מדיכוי, חופשי מפחד. עכשיו, הטענה שלי היא כזאת, אפשר להגיד הרבה דברים על הרוויזיוניסטים, אבל אי אפשר להגיד שהם עסקו רק בהסתה נגד סוציאליזם, רק בהסתה נגד קדוש בו. כשז'בוטינסקי מפתח את הדבר האחרון, כשז'בוטינסקי מפתח את הרעיון של ההדר הבית"רי, ההדר הבית"רי זה קודם כל כבוד גם למתנגדים. ואת זה אין בצד השני באותו זמן. אין את זה. ברקן מצליח לשכנע את בן-גוריון ללכת לשבת עם ז'בוטינסקי. אבל ההסתה לא הייתה שווה בשני ה... תודה רבה. אריה. רציתי לפנות לתשומת הלב לשלוש נקודות. בהמשך למה שאמרת בנושא ההסכם, זה לא נכון שלא היה ויכוח בתנועה הרוויזיוניסטית אחרי שז'בוטינסקי חתם על ההסכם, שזה כאילו מספיק, זה לא נכון. היה ויכוח. מהוויכוח אני יכול לצטט חילופי דברים שהיו בין ז'בוטינסקי לבין סטודנט צעיר אחד שהתערב בוויכוח ואמר את הדברים הבאים. האם אדוני זוכר שרק לפני שנה בן גוריון קרא לו ולדימיר היטלר? והתשובה של ז'בוטינסקי הייתה, אני זוכר היטב, אני גם זוכר שהוא ובן צבי לבשו את המדים של הגדוד העברי, ואם יהיה צורך, ילבשו אותם שוב. הסטודנט היה בגין. האופוזיציה הפנימית שלו לז'בוטינסקי התחילה כבר אז. והיה ויכוח. ומה שאתה מצטט מאחימאיר, זה נכון. אחימאיר לא האמין שז'בוטינסקי מוכן לעשות הסכם עם בן גוריון. ודאי, אחרי פרשת ארלוזור, שאחימאיר היה קורבן שלה. אני יודע שיש כאלה שיגידו שהקורבן היה מישהו אחר, אבל לא ניכנס לוויכוח הזה. תחרות, יש הרבה מקום להרבה קורבנות. לא נפתור אותו. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, לגבי האצ"ל. זה לא נכון שהאצ"ל הוקם ב-37, האצ"ל הוקם ב-31, כשהיה פילוג בסניף ההגנה בירושלים, והייתה... מה אמרתי שם? לא, אתה תקרא את הביוגרפיה על דוד רזיאל... ארי, בבקשה, חברים. לא, אנחנו רק מקשיבים ונענה אחר כך. אצ"ל הוקם ב-31, כשהיה פילוג בסניף ההגנה בירושלים, וקבוצה של חברים או מפקדים שהיו שם פרשו, והקימו
את הארגון השני, אשר תוך כמה חודשים אימץ לעצמו את השם ארגון צבאי לאומי, ותוך פחות משנה כבר היה לו דגל, ונשבעו חברים שבועת אמונים לדגל של הארגון הצבאי הלאומי. כל הפרטים האלה מצויים בספר שכתבתי על עזריאל. ונכון שבארכיון של השי זה נקרא ארגון ב' וגם אצל דוד ניב זה נקרא הגנה לאומית, אבל אלה מטעמי סודיות וחשאיות, קראו לזה כך, וגם בהסכם של ז'בוטינסקי עם גולום זה נקרא ארגון ב' מטעמי סודיות וחשאיות, ודוד ניב פשוט טעה. זה בעניין עצם. בעניין היהדות הפרוגרסיבית בארצות הברית. נכון שבגין במסעו הראשון ניסה להגיע למידה של לגיטימציה גם מצד הקבוצה הזאת. עד מהרה זנחו את זה, מכיוון שלא היה לזה שום סיכוי. והפנו את תשומת הלב והמאבק הפוליטי בארצות הברית אל הקבוצות החברתיות שמהן אפשר היה לזכות בתמיכה, בראש ובראשונה הדתיים, לא הרפורמים, אלא הדתיים האורתודוקסיים, האורתודוקסיים, המתונה וכדומה. וזה כבר נוגע אולי להרצאה שתהיה במושב הבא לגבי הברית בין הליכוד והחרדים. ופה חל שינוי מסוים בתקופה שבגין היה ראש ממשלה, כאשר בראש הוועד של נשיאי הארגונים היהודיים עמד הרבי שינדלר, הרב שינדלר, שהיה ראש התנועה הרפורמית. וזה התחיל ביחסים קרירים מאוד מאוד ביניהם, והגיע עד מהרה לידידות עמוקה ולהבנה הדדית, ושינדלר סייע לבגין רבות והשגת לגיטימציה גם בחוגי ממשל קרטר, אני לא מדבר על הנשיא עצמו, החוגים שמסביב, וגם היחסים הקשים שהיו כבר מההתחלה עם ניו יורק טיימס. ארי, אנחנו בנקודה. לכן אני אומר שבנושא היהדות הפרוגרסיבית בארצות הברית, זה לא היה המטרה, לא של, ודאי לא של בגין, לגבי ז'בוטינסקי, זה עוד היה בחיתולה, כל העניין הזה. תודה אריה. סבי, בבקשה. אני שואל את עצמי מה אני למדתי מההרצאות האלה. שלוש ההרצאות, הרביעית, לא כל כך. אני למדתי על החולשה של הרוויזיוניסטים. פשוט חולשה מאוד גדולה. וזה כאילו גם התרומה הקטנה שלהם בכלל להקמת המדינה. זה מה שאני למדתי. וזה נגד הטרנד היום לתת להם יותר חלק, להכיר ביותר חלק שלהם בהקמת המדינה וכן הלאה. מה שאביבה הראיתה, את החולשה שלהם לגבי כל החולשה הארגונית שלהם, כל מה שהם רצו, הם נכשלו למעשה. עכשיו גם מה שהראה אבי ברעילים הוא, הם לא קיבלו אותם, עשו, השתמשו בהדרה של הבית, של הפועלים הזה. והחוזקה של ההסתדרות, לא רק שהם הדירו אותם בשנות ה-30 וה-40, אלא איך הם השתלטו על הפועלים המזרחים בשנות ה-50, שהוא מתאר את זה כהכלה, הגנו עליהם, לא דובים ולא יער. מה שעשתה ההסתדרות והמפאי, זה קואופטציה של המנהיגות של המזרחים, לא אפשרה מנהיגות אותנטית שתייצג את המזרחים, הקימה מנהיגות מטעם, זה מה שהיא עשתה בשנות ה-50 וה-60, ועשתה דיכוי תרבותי וכל זה. אני רוצה רק להסביר, כי הוא אמר בסוף, שזה התזה שלו, הוא לא דיבר, לא שום דבר לא אמר, אמר סמי, יש לו תזה אחרת, כן. אז אני מציג את התזה האחרת. תודה, סמי. זה התקופה האפלה ביותר. תודה. בתולדות המדינה זה שנות ה-50, ומה שעשתה מפאי בשנות ה-50. תודה. תראו, זו הדינמיקה של אין שולחן עגול, שיש הרבה שאלות, אתה צריך לקצר אותן. משפט אחד. אתה צריך להגיד, אי אפשר להגיד לסמי לא לתת את המשפט. מה שההצלחה הגדולה של הרוויזיוניסטים, זה מה ששמענו בהרצאה של מיר חזן. המיליטריזם שהיה של הנוער, הוא לא השתמש במילה הזאת, זה המיליטריזם, זה עבר אחר כך לפלמ"ח,
זה אחר כך עבר לשנות ה-50, מה שבן גוריון עשה לשנות ה-50, זה מיליטריזם לאומי. תודה, אנחנו ניקח עוד כמה שאלות וניתן זמן למשיבים, אנחנו עד 11:30 במושב הזה, אופירה, משה, אלעד ואריאל, ואנחנו נשאר, ועכשיו כל אחד מדבר דקה, אופירה. טוב, אני מצטרפת לדברים של אריה ונאור לגבי הנושא של, השאלה שאני רוצה לשאול זה איזה לגיטימציה מנחם בגין ביקש כבר מראשית הדרך לקבל בקרב, בארצות הברית ובכלל במסעות הגדולים שלו בעולם. והטענה שלי שחלק מהלגיטימציה לא בכלל היה מתמול רק לנושא היהודי, אלא ולכן זה משנה, כי הסיפור של הפרוגרסיבים, אוקיי, הכריס אותם שאלברט איינשטיין כתב את מה שהוא כתב כשמנחם בגין מגיע לסיור הראשון בארצות הברית, אבל הכיוון של מנחם בגין הייתה לו ראייה הרבה יותר רחבה מההקשר היהודי, וצריך גם להבין את זה. השאלה מה היה המטרות של מנחם בגין, זאת השאלה שאני שואלת לאור הדברים שאתה אומר. תודה אופיר, משה. אני שואל את מאיר, ובכל כמה מומחים לעניין, האם היחס הרוויזיוניסטי היה מקשה אחת בקרב כל הזרמים, זאת אומרת, עם הפועל הצעיר, מול אחדות העבודה, האם אתם רואים איזשהו שינוי, או שזה היה משהו קו קוהרנטי, או שיש גוונים של התמודדו? משה, תודה, אלה. משהו שחזר פה בהרבה פעמים זה מה שקראו לו השחקן נגד הרוויזיוניסטים בעניין הפשיזם. אני חושב שהיה חוסר פה בעיקר הסבר סיבתי לעניין הזה, ואני חושב שההסבר הסיבתי הזה צריך בשבילו להסתכל על גיאוגרפיה. כי מצד אחד, כמו שאמרו אתמול, והגישו את המרכז של התנועה הרוויזיוניסטית היה בגולה ובפולין, ההנהגה של התנועה הרוויזיוניסטית הייתה באירופה, בארצות הברית אחר כך, ובארץ ישראל היה סניף יחסית קטן. עכשיו, כשמסתכלים על ההנהגה הזאת, מסתכלים על באמת רובה של התנועה הרוויזיוניסטית, זה לא נכון לומר שהיא הייתה פשיסטית. אני מכיר טענות על ז'בוטינסקי, אני מכיר טענות על ביתר פולין, לא כנס למה הן לא כל כך משכנעות, ולדעתי זה לא נכון. ועם זאת, הסניף הרוויזיוניסטי שהיה בארץ ישראל, שהיה יחסית קטן, בתוכו בהחלט היה זרם פשיסטי, לא מבוטל בכלל, ומאוד מאוד משמעותי. עכשיו, למה זה הסבר סיבתי? כי ההנהגה של תנועת העבודה הארץ ישראלית שישבה פה, ראתה הרבה הרבה יותר מקרוב את אבא אחי מאיר ואת שטרן ואת כל מי שישב פה בארץ ישראל, והם הסתכלו עליהם, ופחות הכירו ופחות התעניינו מה קורה בהנהגה הרוויזיוניסטית בלונדון או בפריז או בוורשה. תודה אלה, אריאל, קצר, אורי, ואנחנו, אני רוצה לשאול. אלה, אבי, אני כאילו דולה מתוך מה שאתה אומר, שבעצם יש פה איזה ניסיון לחשוב על היסודות של, כאילו, בהקשר של העבודה שנוטה לשתף, רוצה שהרוויזיוניסטים יהיו חלק מהאחדות שלה, ושהמזרחים לא בהכרח, אם אני מבין נכון. כי אם הצד הזה, שום עניינים איתם. זה עבודה. לא משנה, אז אני אומר שיכול להיות שבעצם מה שאתה מדבר עליו זה איזה שהם, נקרא לזה, יסודות לאנחנו הימני, שכמו שאתה אומר, בהתחלה היה זה אנחנו אירופאים ואנחנו אידיאליסטים, ולכן אנחנו במשותף, כאילו, כל היסודות האידיאולוגיים היותר בישוב, לעומת המזרחים שמגיעים אחר כך, אז אני מציע שני דברים. אחד זה שבמקום השוואה של שנות ה-30 ושנות ה-50 אפשר להשוות כבר בתקופת המנדט לפועלים התימנים שהיו אז וכאילו ליחס המשווה. והדבר השני שאולי יש פה באמת איזושהי תחילה של היסטוריה ארוכה יותר של תפיסת העצמי הימנית כבר של ההנהגה של התנועה עד היום, של האם הם תפסו את עצמם כחלק מאיזושהי אליטה אידיאולוגית חילונית יותר אירופאית יותר, עד התנועה שלהם, שמה שרואים אותה היום עם ישראל השנייה, של אנחנו מראש מזהים את העבודה ואת הצד השמאלי כאחר, ואנשים שהם איתנו כחלק אינטגרלי, זה מה שאתה קראת לו, הפרולטריון המזרחי, כי זה ממש שינוי בהגדרות הכי בסיסיות של מי זה אנחנו כימנים. תודה, אורי, קצר. מה שאני רוצה, אני מבקש להגיד להערה של פרופסור סמוכה, ולתור, תראו, אפשר להגיד על התקופה האפלה של שנות ה-50, ומה שנקרא, זה כל כך הפך, זה אותו מוצץ, שאני טוען שזה פשוט לא מגיע לחלוטין. ב-1954, נציב שירות המדינה בא וטוען שמתקיים השוויון, השוויון בשכר הרדיקלי ביותר ביחס לכל העולם. בין המשכורות של המעמד הבינוני
לבין הפרולטריון. התופעה הזאת הייתה תופעה שמפאי כפתה אותה על על האקדמאים, על המהנדסים, על המשפטנים, על הרופאים. רגע, שנייה. אבל אתה מותח דיון והתשובות צריכות להיות בשולחן. התשובות צריכות להיות בשולחן. אבל התשובות צריכות להיות בשולחן, אוריאלי. סליחה שאני רגע, אתה יודע, בהרבה כבוד, אבל הדיון לא יתנהל בקרח עכשיו. אז תסיים. רק אני מסיים, אני רק רוצה לטעון ש... היכולת הזאת של להגיד מפאי השחורה, אני הייתי שמח להצטרף להם, פשוט מבחינה עובדתית, היסטורית, זה לא מדייק. תודה. הטענה, רק משפט אחרון. אורי, לא, בבקשה. אבל גם אתה, אם אבי כתבת את הספר, זה גם סלב. זה היה 58. התשובה לא סמי, סמי, סליחה. סליחה, סמי, סמי, סמי. אנחנו, סליחה שאני קצת מוקר, אבל אנחנו חייבים רגע לספר את המסגרת. אביבה, תתחיל, אנשים ישיבו לפי סדר ההרצאות, ואני רוצה להגיד כל אחד שיגיד מה הוא רוצה לומר. לא חייבים להתכנס לכל דבר שאני אמר פה, אלא איזושהי שורות תחתונות שאתם לא רוצים להשתיל את זה. טוב, באמת, אני כאן הרבה נקודות בנושא של הסכמי לונדון. מה שאני ניסיתי לומר הוא בין שתי התנועות מבחינת תהליכי האישור, זה שהיו התנגדות גם לזה. אני חושבת שמה שקורה בהסכמי לונדון זה איזשהו סינדרום שחוזר מבחינת הרוויזיוניסטים של הבאת הדברים אל הסף, ואז עוצרים, וככה זה היה גם בתקופת הסיזון, גם ככה גם בעניין של השלנה. אני מדברת ממש בקודם ובראשי פרקים. עכשיו תראו, ציטוטים זה דבר נורא נחמד, אבל תראו, בכתבי ז'בוטינסקי, כמו גם בכתבי בן גוריון או להבדיל גם בתנ"ך, אפשר למצוא ציטוט לכל דבר. וכמובן שכל ציטוט צריך לשים אותו בקונטקסט, איפה הוא נאמר, למי הוא נאמר, באיזה פורום, באיזה מידה הוא קונסיסטנטי לעמדה של מי שדיבר. עכשיו, תראו, בנושא הזה של ההסתה, כמובן שצריך לזכור את הרקע האירופי, והרקע האירופי הוא, במובן הזה יש לו השפעה שלילית וחיובית. כלומר, ההליכה של אנשי ביתר לחוצות חומות בתל אביב, וכמובן, אתה עובד קונוטציות של דברים שקוראים בגרמניה והחריף את התגובה. יחד עם זאת, דווקא האירועים באירופה הבהירו לישור לאן אפשר להגיע, חס וחלילה, אם הדברים ממשיכים להידרדר. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לנושא של העיירות, של שנות ה-50, אבל אני לא אוהבת להתווכח עם סמי, אבל העניין הזה של המנהיגות, צריך לקרוא את המחקר של אורן קלמן. אז נכון שיש איזה שהם אידאות פיקס כבר שעורכות הרבה שנים, אז אני צריך גם לחשוב על האפשרות שאולי יש מחקרים שבמידה מסוימת הם מראים דברים אחרים. גם אצל החוקרים אפשר לקבל כל מיני ציטוטים. עכשיו, הנקודה האחרונה זה קשור לכל הנושא הזה של ההיסטוריוגרפיה, שב-1977 עברה שינוי. אתם יודעים, מי ששולט בהווה שולט בעבר, מי ששולט בעבר שולט בעתיד. וכל העניין הזה מ-77, שמדובר על שלוש המחתרות בנושא של המאבק בתקופת בין 45 ל-48 בעיקר, אלה דברים שאנחנו צריכים הרבה פעמים לבחון אותם לא לאור מה שהיה בתקופה ההיא, אלא לאור מה שקרה בזמן שההיסטוריוגרפיה נכתבת, וזה לא רק... עכשיו תעריכו את זה שאני הצלחתי איתם. תודה רבה, אביבה. מילה להסכמי... סליחה, אביבה, אביבה, אין להבין לבוא. אני חושב להתפתח. שאביבה, אביבה, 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 תודה. סוציאליזם הוא מאפשר לי קשר מפתח למדיד. לפחות שאני יודע מפאי השם המצאי של איזה פשרה. הכישלון של הסכמי לונדון הוא תוצאה מזה שהיה פה משחק סכום ואפס על כל, פשוט לא. והציבור של בן גוריון ופרופסור הרצוג לא יכול לשאת את העובדה שמתחרים איתו בעבודה. זה הסיפור, לא צריך להבין כאלה, זה לא עניינים אידיאולוגיים. עצם, אני יודע שעצם, אני יודע, מכיר את ה-30-30, עצם, כמו שאנחנו מכירים אותו, זה מה שנשאר אחרי שטרומי חזר להגנה. זה עצם,
וזה בעצם מבחינה היסטורית, מבחינת הפעולה ההיסטורית שלו. מה שמעניין אותי, ומה שאותי עניין בעניין הזה, זה שאנשי ביתר הצטרפו להגנה של רשות, לדומיננטיות של תנועת העבודה, ולהשוות את זה לשוק העבודה, וזה דבר שצריך להסתכל עליו היטב יותר. אני לא יודע, אני לא חושב שזאת הסתה נגד הרוויזיוניזם, השימוש בפעולה, השימוש בתנועה הפשיזם. התנועה הרוויזיוניסטית גייסה הפשיסטים. זה לא, מה, כשציינו את זה, זה הסתה. אני לא מתכוונש לך. נתניהו, יש לו שיתוף פעולה עם הכהניסטים, אז הוא חוטף על זה, כמו שהיא חטפה על זה עד בזמן אמת, הוא חוטף על זה בהיסטוריוגרפיה. צריך להגביל פה את גדרי הסנגוריה ז'בוטינסקי. התנועה הרוויזיוניסטית גייסה חוגים פשיסטיים, או התפתחו בתוכה נטיות פשיסטיים. זאת עובדה היסטורית מצוקה. נכנסנו לדיון בארוחת הבוקר, מדוע היא הייתה רצפטיבית לפשיסטים. זו שזו סוגיה בפני עצמה, וזאת עובדה, להגיד הסתה, אני לא יודעת אומר, אני לא חושב שאירופיות וחבירה עם הפרוטרון המזרחי, אלה שני דברים שמוצאים לך פשוט. אני פשוט מבין את זה קצרה. עכשיו תראה, סמי, אני רואה שאתה חושש פה שאני אומר, זה תיק גדול מאוד. זה תמונה סטריאוטיפית שהייתה תולדה מכך, שכרגיל אצלנו, המחקר הסוציולוגי מקדים את המחקר המסתורי. הוא לא רואה תיאום. הוא לא רואה ניואנסים, הוא רואה, הוא מנווט ניווט של שריון, לא של חיר. אנחנו ניווטנו ניווט של חיר. ולא רק הספר שאורי הזכיר, שורה של מחקרים, אני יכול להזכיר לך שורה של מחקרים, שאומרים שהתמונה שאתם ציירתם, עם כל ההישגים המחקרים שלכם, היא בעייתית. מפני שמפאי הייתה זאת ש... אני אגיד את זה אחרי הרבה מקצרה, מפאי היא זאת שהעלתה אותם אל נוח נדות נחרצת, תוך סיכון עצמי גדול מאוד. אותם זה את העולים מארצות האסלאם, אל נוח התנגדות. מפני שבתחומים חשובים מאוד היא לחמה נגד הציבור שלה. ומה שקרה, אם לעשות סכמה מאוד, מאוד ראשון, מה שקרה זה שכשהיא ביקעה חלקים מהציבור שלה כדי לקלוט את המזרחים, היא בסופו של דבר נכבשה על ידי אותם, חוגים, נהפכה למפלגת מעמד בינוני, נקטה באחד מהשלבים החשובים של התהליך ההתהוות הזאת, את המדיניות שפגעה מאוד, הזכרתי את זה קודם, במיתון. פגעה מאוד בציבור המזרחי, עד די כך שגם הזיכרון ההיסטורי של הציבור המזרחי לאחור אתה משקף אותו בצורה שהיא לא, אני אגיד את זה ככה, היא לא מבוקרת מבחינה מחקרית. יותר מזה אני לא יודע. תודה אבי, בדברים האלה, המסדרון וארוחת הערב והצהריים המשיכו. שתי הערות, אחת בנוגע גם כן להסכמי לונדון. נכון שהקיבוץ המאוחד ב-35 וב-44 היה בעמדות שמנוגדות לאלה של ברל כצנלסון ושל בן גוריון. אבל אני לא הייתי מסיק מההתחלה את הסוף, כי בדרך היו עוד שורה ארוכה מאוד של מאבקים. מה עוד שבמועצת פועלי תל אביב, למשל אלה אנשים אחרים, ודווקא אלה שכגון זלמן אהרונוביץ' שאז אמרן התנגדו להסכמה עם הרוויזיוניסטים, הוא נמצא בפוזיציה הפוכה, גם גולדה מאיר ב-44. בהקשר של הלכי רוח אחרים בתוך מפאי בנקודה זו של הפשיזם, יומיים לאחר המאמר שאיתו סיימתי של שמואל אהוב במעלה על היטלריזם וכו', יוסף אהרונוביץ מפרסם מאמר גדול בדבר ובחוקותיהם אל תלכו. יחד עם זאת, כאשר אנחנו רואים את המנהל בנק הפועלים באחד מחמש הדמויות הבכירות של מפאי מטיף כך לנוער, מתעלמים אחת הפסקאות בתוך המאמר הזה, ששם הוא מדבר על מה? על כך שהרוויזיוניסטים הם היטלריסטים, פשיסטים וכן הלאה, כל הסיסמאות שם מופיעים. כך שבמובן הזה זה שיח פופולרי, רווח, שבאמצעותם מנהיגים מתקשרים עם קהלם בתנועת העבודה באותם הימים. זה טוב, זה רע, זה דיון אחר. תודה רבה. אני קודם כל תודה לארבעת הדוברים של תנועת העבודה על הימין, הייתה פעם תנועת העבודה, אבל אני אזכיר לנו את התופעה
ההיסטורית הזו, ואני חושב שהמושב הזה עשה שני דברים חשובים מבחינת הסדנה. הדבר אחד שהיא עשתה, היא נתנה לו הקשר היסטורי לשנים של עימות פנימי וקולמוס במאבק מאוד גדול בימין ושמאל בתוך החברה היישובית. אני חושב שזה הקשר היסטורי מעניין להתגונן גם על כמובן מה שדבר מאוחר יותר. והדבר השני שהיה מובלע בין הדברים, הוא נתן לו הקשר גלובלי. כיוון שאי אפשר להבין את העימות הזה בשנות ה-30 לתוך היישוב, בלי להבין את מה שקורה באירופה באותם שנים. אז תודה על הזוויות האלה, אנחנו נתכנס ברבע למושב הבא. תודה רבה.